קדמות או חידוש העולם? מה איתם? חשוב לדעת למה, אם העולם מחודש או שהוא... מה מתאים לך יותר? שהוא קדמון או שהוא מחודש? האמת מתאימה. מה? האמת מתאימה, מה שהאמת. הבנתי, זאת אומרת, אתה משקר ואומר, אני רוצה את האמת. יכול להיות. כי אתה אומר, האמת מתאימה לי, פירושו בוודאות, או שזה קדמון, או שזה מחודש, עכשיו רק תמצא לי מה האמת. אולי זה גם קדמון וגם מחודש? מה דעתך על האופציה הזאת? הוא שואל שאלה, האם העולם קדמון, האם העולם כל הזמן קיים, או שהוא מתי שהוא נוצר יש מעין. נכון? זה נקרא קדמות העולם מול חידוש העולם. חשבתי שתשאל קודם כל, האם יש עולם בכלל? אז מה אתה רוצה? בוא נברר את הנושא. איך אני אגיע למסקנה שזה לא חשוב? שאת אומרת שזה לא משהו. שזה אותו אחד גם קדמון וגם מחודש. בוא נשאל מה זה קדמון. בוא נשאל מה זה מחודש. ונראה. קדמון זה אומר שהוא היה כל הזמן. קדמון זה אומר שהוא היה כל הזמן. בוא נרשום. העולם קדמון פירושו שהוא היה כל הזמן. אוקיי. מה זה העולם מחודש? רגע, מי זה הוא? אוקיי, בוא נלך. אנחנו עכשיו לוקחים דבר והיפוכו, ומנסים לראות אם זה אותו דבר או שונה. בסדר? לוקחים שני רעיונות פילוסופיים, תיאולוגיים, מנסים לעשות ביניהם סדר. מה אתה חושב שאני חושב דרך אגב? אז אמרנו, עולם קדמון או עולם מחודש? אז עולם קדמון, עולם שווה קדמון, מה זאת אומרת, כל הזמן היה קיים. כן. נכון? כל הזמן היה קיים. אוקיי. אוקיי, ומה זה אומר עולם מחודש? שהיה נקודה שבה הוא התחיל, אבל לא בעצם התחיל, כי הוא לא יכול להתחיל. אז היה נקודה... מה? הכוונה שהוא מחודש זה אומר שהוא לא כאילו עושו מחלקי חילוב. הוא לא מחויב המציאות, אבל לא יכול להיות שהוא היה נקודת התחלה, כי הזמן הייתה... תלמד טוב, תקשיב. כשאתה מציג היפוכים, כשאתה מציג דבר היפוכו, תנסה להתייחס להגדרה, ותנסה שההגדרות יהיו מנוגדות. אל תביא לי נימוקים ופירושים. לא, אני לא מבין. ברמה הגדרתית, להגיד שהעולם קדמון פירושו, שהעולם כל הזמן היה קיים. ולהגיד שהעולם מחודש פירושו, שהעולם לא כל הזמן היה קיים. אוקיי. מחויב, לא מחויב, כן מחויב. לא כל הזמן היה קיים, אבל אין זמן לפני העולם. עוד פעם, כשאתה מציג היפוכים, תשתמש באותו מילים. חם, קר. אל תגיד לי חם, ירוק. תבין? כשאתה אומרים לך, תתאר משהו, תסביר לי, ואתה אותו עד שזה ניגודים, אתה חייב להשתמש במילים דומות, ואתה לא יכול להגיד לי, העולם קדמון, כי המחשבה שלך גם לא מסודרת. אתה אומר לי, העולם קדמון פירושו שהוא כל הזמן היה קיים, והעולם מחודש פירושו שהוא לא מחויב המציאות. מה זה קשור? איך זה קשור? לא שאני לא מבין, אבל אתה צריך לעשות סדר. רגע, בוא נדבר על אותו רצף. בגלל, אני אסביר לך למה אני אומר את זה. אל תסביר לי למה אתה אומר את זה. אני אומר שאתה מגדיר דבר והיפוכו, תגדיר אותם אחד מול השני. ואם אני אגיד לך, אבל לא יכול להיות ש, אז תגיד לי עוד פירושים תוספות. כשאני אומר העולם... מחודש. לא כל הזמן היה קיים. אוקיי, אז קודם כל, אוקיי. אתה רוצה להגיד את זה, לא כל הזמן היה קיים? אין כל הזמן. לא משנה. עכשיו, קודם כל זה הגדרה בסיסית. עולם קדמון שווה כל הזמן היה קיים, עולם מחודש שווה לא כל הזמן היה קיים. אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה שננסה להבין יותר? מה זה עולם קדמון או מה זה עולם מחודש? מה אתה רוצה שננסה להבין יותר לעומק? לא משנה לי, מאיפה תלך. כי אם אתה תוכל את משהו אחד, אז אני אבין את השני. תבחר. קדמון. קדמון. אוקיי, עולם קדמון, פירושו, כל הזמן היה קיים. אוקיי, בוא נתחיל במי. מי היה קיים?
עכשיו תקשיב, שאתה אומר מישהו כל הזמן היה קיים, פירושו הוא קיים עכשיו, והוא היה קיים גם כל הזמן. להגיד על משהו שהוא כל הזמן היה קיים, פירושו הוא קיים, פלוס כל הזמן קיים. נכון? עוד פעם. להגיד על משהו שהוא כל הזמן היה קיים, yeah. פירושו לא רק שהוא קיים, אלא הוא גם כל הזמן היה קיים. קיים כרגע. לא רק שהוא קיים, רק שהוא... לא רק שהוא קיים בהווה, אלא הוא גם קיים כל הזמן. Okay. לעומת זאת, עולם מחודש, פירושו, הוא קיים, אבל הוא לא כל הזמן היה קיים. Okay. גם מי שאומר העולם קדמון, גם מי שאומר העולם חדש, שני מסכים שהעולם קיים. כן, הוא לא כל הזמן היה קיים, הוא קיים כרגע, זה היה מחודש. Okay, אז בוא ננסה להבין קודם כל מה פירוש העולם קיים. למען, כשאתה מוציא מהפשקה את המילים, העולם כל הזמן היה קיים, okay. אז אני אומר, בוא נלך צמצום, העולם כרגע קיים, בוא ננסה להבין מה פירוש עולם. מה זה עולם בכלל בעיניך? למה, אתה מגדיר עולם? איך שהחוש של האדם תופס את המציאות. איך שהחוש של האדם תופס את המציאות? האדם זה אתה או מישהו? לא משנה, כל אדם. אוקיי, ואם פרה נגיד, זה לא נחשב. אם פרה תופס את המציאות? אולי לא משנה, איך שהחוש של בעל חי תופס את המציאות? אדם זה קצת יותר מתקדם. צבע חי. יכול להיות שגם יש לו, לא הייתי צמח, אולי בגלגולים שעברו. אתה נותן הגדרה, אתה צריך לעמוד מאחורי ההגדרה. אתה אומר איך שאדם... אוקיי, יצור איך, ש... איך שאדם תופס את המציאות. אדם. האידאה של תפיסת המציאות. כן, אנחנו מדברים בתפיסה שלו. האידאה... התפיסה שלו זה אני, אדם. זה כל אדם, אני, זה אני כל מה חושב עצמי. לא תקשיב, זה שאתה חושב שאתה האדם היחיד אני יודע. סתם, לא משנה, תקשיב, תקשיב, אני אסביר לך, זה לא משנה. לא, לא הבאת למטפחת, אבל אני כבר כל הדמעות, אני קרוע לגמרי. יש לך סמיכה לך. תקשיב. תקשיב, כיפה. לא, בשביל להתקדם, אבל אני צריך לקחת אחריות על עצמו, זאת אומרת, שאם אני אומר... אבל אנחנו בנושא שיחה אחר. אני מנסה, תקשיב, בוא נסביר לך, הוא שואל שאלה. אני רוצה לעשות לו סדר במחשבות שלו כרגע, אני לא מנסה להגיד לו לא נכון כן נכון, קודם כל בוא, קודם כל שהוא יוציא החוצה מה הוא חושב, קודם כל בוא שאני אומר מה הוא אומר. אוקיי, אז מה זה עולם? זה האידאה של תפיסת האדם את המציאות, על ידי חוש, על ידי צבע, צבע, על ידי החושים הוא תופס את המציאות. ואם אף אחד לא רואה את העולם, אז אין עולם. אם אף אחד לא מחובר, אין לו אינטראקציה עם העולם, אז אין עולם. אין עולם. האינטראקציה של האדם עם המציאות, זה העולם. הבנתי. סלוחת מבחינתך, אם אין אינטראקציה בין אדם לבין מציאות, אין עולם. כן. עכשיו, זאת אומרת שכשאתה אומר, כל הזמן העולם היה קיים, פירושו, מאז ובעולם היו בני אדם באינטראקציה עם המציאות. כן. נכון? שאני אומר שהוא קדמון. כן, קדמון כן. פירושו, שמאז ובעולם היו בני אדם באינטראקציה עם המציאות. כשאתה אומר שהוא מחודש, פירושו לא תמיד היו בני אדם באינטראקציה במציאות. כן, יכול להיות שהיה עולם, אבל זה לא אומר כלום, כי האדם לא היה תופס אותו. לא, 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 אל תגיד היה עולם. אז לא, לא היה עולם, כן. זאת אומרת, מבחינתך, אם מה שעושים, עכשיו, ואני מניח שמישהו אומר שעולם מחודש... עכשיו, אם היה חיות... רגע, תעצור, כשאומרים העולם מחודש, מתכוונים גם, אלה שאומרים שעולם מחודש, בדרך כלל גם מתכוונים לסיפור שיש גם חיים רק בכדור הארץ, נכון? בדרך כלל. אני לא יודע מה אני מתכוונת. בסיפור התנכי. אז למה אני מתכוונת שם? למה אתה מתכוון? כשאני אומר שהעולם היה מחודש? לא, כשאתה חושב שהעולם מחודש, אתה חושב שיש חיים מחוץ לכדור, שיש בני אדם מחוץ לכדור הארץ? מה זה קשור? מה אכפת לך? אני שואל. מה אתה חושב? קשור. אם יש חיים מחוץ לכדור הארץ? מה אתה חושב? לא מעניין אותי. ובכל זאת, ומה אתה חושב שיש? לא, לא יודע. אתה לא יודע. לא יודע. אוקיי, זאת אומרת שאם אין חיים מחוץ לכדור הארץ ויעשו פצצת אטום ולא יותר בני אדם, בעצם נגמר העולם. זה בעצם מה שזה אומר. זאת אומרת שאם עכשיו ישמידו את כל בני האדם, ועולם, אם עולם פירושו... אין עולם. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו זאת אומרת שבעצם מה מקור השאלה? זאת אומרת שמבחינתך עולם, ובאמת מבחינתך אין עולם? כאילו מה, אם הורגים את בני האדם נגמר העולם? זה נראה לך הגיוני, כאילו מה, ואם יהיו פרפרים, הם לא נחשבים. הם לא נחשבים כי העולם הוא עולם רק בזכות האינטראקציה של האדם עם העולם. כי אם לא, הוא לא היה נקרא עולם. הבנתי, זאת אומרת, אם בני אדם לא היו קיימים, הוא לא היה נקרא עולם. הוא לא עולם, לא.
הבנתי. זאת אומרת, זה שהפעילים מבחינתם ממשיכו לחיות כרגיל, בלי להיות תלויים בכלל, זה לא נחשב. אבל אם אני לא קורא לזה עולם, אוקיי, אבל אני מוכן לקבל את זה. עולם פירושו, כשיש יצור תבוני, כמו אדם... תופס עולם. זה תופס עולם, ברור, אבל פעילים, לא תופסים, אבן. אבן, לדעת מה זה עולם? אני לא יודע מה זה הר. אוקיי, לא יודע, אוקיי, הרוח. טוב. זאת אומרת בעצם שאם עולם שווה מצב שבו ישות אנושית תופסת מציאות חיצונית לה, נכון? כן. זאת אומרת, אם ישות, השווה של שאלה, אם נגיד אני זורק אותך בחלל, בלי צבע, בלי כלום, נגיד מוריד לו, עוצם לך את העיניים, אוזניים, אתה עדיין יכול לחשוב על משהו שהוא לא אתה, נכון? כן. זה גם נקרא עולם, בעיניך. אנחנו מנסים לדעת את זה כל כך. אבל תקשיב. אם לא היה לי שום חושים, מה זה לא? לא, אני יכול לחשוב על משהו, גם בלי חושים. אז לא, אז יש משהו מחוץ לי. אז זה נקרא גם ידיעה, שאתה יכול לדעת משהו שמחוץ לך. כן. אז זה גם עולם. כן. זאת אומרת, מספיק שמישהו יכול לחשוב על משהו, זה נקרא עולם. כן. שאדם יכול לחשוב על משהו, זה נקרא עולם. כן. אוקיי, למה, מה זה שונה? אוקיי, אתה מבין את ההבדל? זאת אומרת, לו יצויר נגיד שלפני 100 מיליון שנה לא היה כדור הארץ, כן. אבל היו תודעות שחושבות על, על צליל, על תחושה, על רגש, עדיין זה כבר עולם. כן. אוקיי, עכשיו, אז אתה אומר, האם העולם קדמון או עולם מחודש? זאת אומרת, מה בעצם, במה זה תלוי? זה תלוי בהאם תמיד היו קיימים תודעות שצפו בדבר שהוא לא הם. נכון. יפה. עכשיו, מה אתה חושב? אני לא יודע, אני כל הזמן מתחבדת עם זה. בוא נבדוק. האם יכול להיות... עכשיו, בוא נשאל, האם... עכשיו יש לי שאלה. כשאתה אומר שהייתה קיימת תודעה... עכשיו, נגיד, בוא נגיד לדוגמה. עכשיו בוא ניקח את שני הפירושים. נגיד לדוגמה. העולם קדמון פירושו, שכל הזמן הוא היה קיים. זאת אומרת, תמיד הייתה תודעה שצפתה בעולם. כן. ולא תמיד היה קיים, פירושו ש... פתאום תודעה התחילה לצפות בעולם. ואז נוצר העולם. כן. יפה. עכשיו יש לי שאלה. נניח בכל אחד עכשיו, האם יכול להיות עולם קיים בלי שתודעה תצפה בו? עולם קיים בלי שתודעה? לא. לא. עכשיו, האם יכולה להיות תודעה קיימת בלי שיהיה עולם? לא. אז איך יכול להיות שיש עולם? זה כמו אצלך, ברמקול אחד הוא מנסה להוציא את השניהם, כאילו התודעה יוצרת את העולם, אבל בלי עולם אין תודעה. אז איך יש עולם? בלי עולם אין תודעה, כי אין מודעות לגבי התודעה. מה שבאתי לומר, שההסבר שלך למה זה עולם ומה זה זה, הוא לא, לפיו אי אפשר להסביר לא את העולם קדמון ולא את העולם מחודש. שני הפירושים האלה מסבירים. כי אם לא יכול להיות תודעה בלי עולם, ובלי עולם לא יכול להיות תודעה, אז לא יכול להיות עולם. משהו פה לא מסתדר, אתה לא מבין? בוא נגיד... לא יכול להיות תודעה בלי עולם. לא יכול להיות שהעולם מחודש. למה לא? למה לא יכול להיות תודעה בלי עולם? כיוון שתודעה היא תמיד ביחס לי. היא לא יכולה להיות כשלעצמה. איך התודעה הראשונה התחילה לדעת שיש משהו, כדי שהיא תהיה קיימת, מה זה תודעה? מה זה תודעה? כשאני מסתכל על עצמי, כשאני בוחן את עצמי, אני רואה שאני בעל תודעה. אבל אם לא הייתי מסתכל על עצמי בחוץ, מאיזשהו כמו אינטראקציה בין שתי דברים, אז לא הייתה תודעה. הייתי יכול לקרוא לזה תודעה? לא, יש רק משהו שהוא אין לו שום הגדרה. אז התודעה, המילה תודעה היא באה להגיד שאני יכול להסתכל על עצמי באיזשהו מובן, לראות את עצמי. זה התודעה שלי. זה שתיים. תקשיב, יש לנו את הצופה, שזה הוא, קוראים לצופה. ויש לנו את הדבר שבו צופים, ויש לנו את מה שמחבר אותם. אבל בוא נניח שיש רק שניים, את הצופה והדבר שבו הוא צופה. עכשיו, האם אתה חושב שזה תלוי בקיומו של זה, או זה תלוי בקיומו של זה? האם יכול להיות תודעה בלי שיהיה עולם? כן, זה תלוי בקיומו של זה, וזה תלוי בקיומו של זה. אם זה תלוי בקיומו של זה, וזה תלוי בקיומו של זה, אז איך הם קיימים? כי כדי שאחד יהיה קיים, צריך שקודם השני יהיה קיים, וכדי שהשני יהיה קיים, צריך שהראשון, השני, אתה מבין? לא. מי יכול להסביר? לא.
כדי שהתודעה תהיה קיימת, צריך שהעולם יהיה קיים. כדי שהעולם יהיה קיים, צריך שהתודעה תהיה קיימת. אז אף אחד לא יכול להיות קיים. זו שהם תמיד קיימים כל הזמן, או שהם לא קיימים בכלל. רגע, אתה טוען שכי... אתה לא חידוש העולם חייב להיות שתודעה תהיה קיימת לבד? כדי שיהיה חידוש העולם? כדי שיהיה חידוש, זאת אומרת, ברגע שהתודעה הסתכלה, אבל איך נהייתה תודעה אם עוד לא היה את הדבר שמסתכל את אדם? כן, אוקיי. כאילו, איך? אתה נגוד את זה בצע, לא? כן, אז מה אתה אומר? לאן אתה, כאילו, מה אתה מתכוון? אני מנסה שאתה תבין את עצמך שיש פה פרדוקס בתוך מה שאתה עצמך אומר. למה? תסביר לו. אני חייב להסביר? אתה לא יכול להתברא ביחד. לא הבנתי למה. לא יכולים להתברא ביחד? לא, להתברא, אז זה אומר ש... יש חידוש. אבל... יש לנו תמיד ביחד. לא הבנתי למה אתה אומר שאם, כאילו, יכול להיות מציאות שיהיה תודעה בלי העולם, בלי המציאות שיש לו אינטראקציה איתה. הוא לא אומר שכל זה שאל אותך. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. הוא אומר שזה חייב להיות, אם אני אומר, אם אני לפי טענתי. מה אמרת, עוד פעם, עוד פעם? אתה אומר שכאילו חידוש העולם, מה פירוש חידוש העולם? זה מה שאתה אומר? מה פירוש חידוש העולם? כשהייתה תודעה, אני מנסה, אני רוצה לגרום לך לנסות להבין את עצמך. אני גם, אני בעד. אוקיי. עכשיו, אתה אומר שתודעה שצופה במשהו זה נקרא תודעה. כן. עכשיו בוא תנסה להסביר לי את שני הפירושים לפי ההסבר שלך. מה זה אומר לדוגמה שהעולם קדמון? מה זה אומר? שתמיד היה צופה ותמיד כאילו היה דבר שצופית בו? כן. ומי קיים לפני מי? זאת אומרת, איך כאילו, איך זה הדבר? מה זה מי קיים לפני מי? זה תמיד היה. לא, אבל יש, אני צופה במשהו, יש דילי של שנייה אחת בין הדעה, אני צופה במשהו, כאילו יש איזה חלקיק שנייה. אז איך המשהו היה קיים, לפני שצפיתי בו? לא, זה צורה, מה זה החלקיק שנייה הזה? יש מציאות של משהו שצופה במשהו? מה זה משנה עכשיו שלוקח לו חלקיק שנייה למצוא את המשהו? יש מציאות של משהו צופה במשהו. איפה פה הקשר הלוגי במשפט? זאת אומרת, משהו צופה במשהו. אבל המשהו הוא קיים גם לפני שהוא צופה במשהו. המשהו קיים לפני שהוא... לא. לא, אני חושב קיימים במקביל, הרי מה אתה אומר משהו צופה במשהו. כן. עכשיו, האם המשהו הזה יכול להתקיים בלי שהוא יצפה במשהו האחר? בלי שהוא יצפה בכלום. תענה משהו, משהו צופה במשהו. האם המשהו הזה... במשהו מסוים? כן, האם הוא יכול להתקיים בלי לצפות בשום דבר? בשום דבר או במשהו מסוים? בשום דבר. בשום דבר לא... אם אין לו אינטראקציה, אז הוא לצפות. לצפות זה מילה שאתה מתכוון. אם אין לו אינטראקציה. עם כלום, הוא לא יכול להתקיים. יפה. הוא לא קיים במשמעות. הוא לא קיים במודעות. אין לו שם. הוא יכול להתקיים בלי שם. אין לו שם. לא קיים. לא קיים. לא קיים. אז אם הוא לא קיים, אז איך הוא יכול לצפות במשהו? זה כמו להגיד על מישהו שהוא נולד בגיל 100. אבל אי אפשר להיוולד בגיל 100. אתה נולד, ואחר כך אתה צופה במשהו. אתה אומר להגיד, מישהו צופה במשהו. לא משנה במה. עכשיו, שאתה אומר מישהו, אומרת שהוא כבר משהו, גם לפני שהוא צופה בדבר השני. אבל הם כל הזמן קיימים, לא הבנתי מה, לאן אתה חותר. הם כל הזמן קיימים. קיימים פירושו בלי להיות תלויים, בלי להיות תלויים באיזה שאחד צופה בשני. למה בלי להיות תלויים? הם כל הזמן קיימים, אם להיות תלויים בזה שאחד צופה בשני. אבל תקשיב, הם קודם כל, מה קורה? הם קודם כל צריכים להיות קיימים, ואחר כך הם יכולים לצפות. אתה מסכים איתי? לא. זה מה שאני אומר, זה לא זה הכתב בין הקיר, כמו אתה רואה קיר. כן. אתה צופה בקיר? אתה צופה בקיר עכשיו, נכון? כן. עכשיו, אתה מבין שכשאתה אומר אני צופה בקיר, יש פה שניים, זה אני קיים, ואחר כך אני צופה בקיר. כשאתה רואה קיר, יש דילי, זה תמיד אני קיים. זה שיש דילי זה צורה. זה שהקיר קיים כל הזמן, ואני לא הקיר. אתה רואה חומר. איזה דילי, איזה דילי, מה דיברתי על איזה דילי? הדילי שיש ביני ועד שאני קולט את הקיר. שהוא מגיע כאילו לראות שלי. כשאתה אומר אני רואה קיר, נו. הנה קיר, רצוף, קיר. כן. זה תמיד, זה אף פעם לא כי רצוף. כי לוקח זמן לכוח של, ה, של, ה, של הראות להגיע לידיים שלי, זה הכוונה? אז מה הכוונה שלך בזה? כי במחשבה שלך אתה קודם כל צריך להגיד אני קיים, ואחר כך יש קיר. זה משם. אי אפשר לצפות במשהו, אי אפשר לצפות במשהו בלי שאתה עצמך תהיה קיים לפניכם.
אם יש פריים של תמונה, יש פה שתי פרחים בתמונה הזאת, אז פרח אחד לא יכול לצפות בפרח השני, כי הם נמצאים על אותו מימד, הם אחד. אם יהיה פרס זמן ביניהם, אז אחד יוכל לצפות על השני. ברגע שזה הכל על אותו פריים, אז כשאתה אומר היה קיים כל הזאת, אתה מדבר על אחד, אתה לא מדבר על שתיים. אתה לא יכול לצפות. לא, זה לא מקום. זאת אומרת, הפרח אחד זה כל הזמן ביניהם. זה לא בצבע כלשהו שהוא ירוק. כשאתה אומר השולחן הזה ירוק, פירושו השולחן יכול גם להיות לא ירוק. נו, אז מה זה? אני יכול לשאול אותו משהו בשביל שאני אבין אותו? כן. לפי מה שאתה אומר, אני מניח, כאילו שיש לך הנחה ששני הדברים מקיימים אחד לשני. כן. שהם קוראים אחד לשני. לא, יש אינטראקציה בין האדם לבין העולם. לבין משהו מחוץ לו, לא משנה, תקרא לו עולם, תקרא לו איך שאתה רוצה. אז אני מקיים אותו והוא מקיים אותי. כן, כי אם, כן, אם לא היה את מה שמחוץ לי, שיהיה לי אינטראקציה איתו, לא הייתי אני. כי מה עושה אותי אני? מה שאני בזכות זה שאני חש את עצמי, גם אני מחוץ לעצמי, גם הגוף שלי הוא העולם. גם הגוף שלי הוא העולם. הוא מפיזה של חומר. אז אם אני, אז אני תאמר בזכות מה שאני רואה, מה שאני רואה מבחוץ, איך שאני חש את המציאות. לא משנה אם זה הגוף שלי או זה העולם. איך שאני חש את המציאות, בזכות זה, אני... תקשיב, אתה מפספס עוד פעם. שולחן שחור, מבין מה זה אומר? אתה מבין, נכון? אתה מבין מה זה? עכשיו, כשאתה מבין שולחן שחור, אתה יכול להבין שולחן ירוק? אתה יכול להבין שולחן לבן? אתה יכול להבין שולחן בלי צבע? יכול, נכון? ושאתה אומר? הוא צופה במשהו. המילה צופה היא תואר השם. אתה מכיר דקדוק? למדת פעם? היית בבית ספר? הייתי יושב. סליחה שאני. היית בבית ספר? הייתי, כן. היית בשורה דקדוק? הייתי. באמת? כמה קיבלת בדקדוק? לא זוכר. זאת הבעיה, שאתה לא זוכר. עכשיו תקשיב טוב. מעניין אותי. המילה... לא, אתה צריך לבטח את המשפט. X צופה ב-Y. צופה זה תיאור של משהו. X זה הדבר, צופה זה מתאר את הדבר הקודם, נכון? אתה מבין מה אמרת עכשיו? למה קודם? השולחן שחור, הוא צופה בקיר. אני רואה קיר. המילה אני יותר חזקה מהמילה רואה. כי אני רואה קיר, פירושו אני יכול להיות לא לראות קיר, ואני יכול כן לראות קיר. זאת אומרת, אני זה בפני עצמו, רואה, סלש לא רואה, עכשיו אני במצב של רואה קיר. אוקיי. נכון? כן. מה הבנת? שאני רואה, סלש לא רואה קיר. יפה, זאת אומרת, המילה אני היא מחויבת יותר מהרואה. היא כאילו בסיס יותר לשער. ויש מישהו רואה קיר, מי אני? נו, אז אני יותר מחויב. מחויב מהרואה. עכשיו שאתה אומר... זאת אומרת, מישהו צופה במשהו, זאת אומרת, מישהו... והמילה צופה, המילה צופה אומרת שהוא יכול להיות צופה והוא יכול לא להיות צופה, וכרגע הוא צופה. זה יותר מחכב. זה יותר קרוב אליי, אני מאשר הרואה, זה מה שאתה מתכוון? הוא יותר קרוב אליי. אני מאשר הרואה. כן, אמרתי משהו נוסף, שאתה אומר, מישהו צופה במשהו, פירושו, שקיומו לא תלוי בצפייה שלו. אוקיי, כן. האם יכול להיות קיים בלי להיות צופה במשהו? כן. קיים בלי לראות, או בלי לקבל אינט... בלי לצפות. בלי לצפות זה פעולה של העיניים. לא, לצפות במחשבה. הוא לא דיבר. לצפות במחשבה. אמרתי שאם... שהוא לא יכול להיות הוא אם אין לו אינטראקציה. מישהו חושב על משהו. כן. כשאתה אומר מישהו חושב על משהו, האם הוא יכול להיות קם גם בלי לחשוב על משהו? הנה, עכשיו אתה לא חושב, אתה מנסה לחשוב את הקיים? לא. הוא לא חושב על משהו. לא, הוא מנסה, הוא לא יעלה כלום. הוא לא יכול... אתה יודע שאני לא כלום. מה זה חושב? חושב זה גם פעולה מסוימת כמו רואה. נכון. אז לא משנה איך שתקרא לזה. הוא לא יכול להתקיים אם לא יהיה אינטראקציה עם משהו. לא חושב, כי חושב זה פעולה מסוימת. אוקיי, שום ישות לא יכולה להתקיים בלי אינטראקציה עם משהו. אוקיי, נניח שזה נכון. אוקיי, לאיפה זה מוביל אותנו?
אני שאלת אותי. אוקיי, אז מה אתה חושב? אם יש קודם כל קדמות העולם או חידוש... מה אתה חושב? לא, מה אתה חושב? אז לאיפה זה מוביל? למה? קדמות העולם, חידוש העולם, מה אתה חושב? מה שדיברנו עד עכשיו? כן. לא הבנתי למה זה מוביל לקדמות העולם או לחידוש העולם. לא הבנתי מה הקשר, כאילו זה שיחה שאתה עובד. מה אתה חושב? שזה יכול להיות גם קדמות גם מחודש? אני לא יודע. זה עוד זה מהנפרדות. כן? מה אתה אומר? מה? האם מתוך מה שהבנת עד עכשיו זה אומר שהעולם קדמון או העולם מחודש? מתוך מה שהבנתי עכשיו? הוא בהתחלה התחיל להגיד בן אדם רואה בחושים משהו. לא הבנתי כלום, רק הסברנו שכשאני, אני לא יכול להיקרא, אני כשאני אינטראקציה את משהו, לא משנה, לא, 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 לא מסוימת, אינטראקציה בכלל, עם כלום, אני לא יכול להיקרא. אם אתה לא יכול להיקרא אני, זה אומר שאתה לא קיים? אם מישהו לא יודע שהוא קיים, זה אומר שהוא לא קיים? וזה אומר שהוא לא יודע שהוא קיים. אם מישהו לא יודע שהוא קיים, זה אומר שהוא לא קיים. זה אומר שהוא לא קיים. כן. ואם הוא לא קיים, הוא יכול לדעת שהוא פתאום יכול להיות קיים? מישהו שלא קיים יכול להתחיל להיות קיים? מישהו שהוא לא קיים יכול להתחיל להיות קיים? כן. מה אתה חושב? כי אם הוא לא קיים, אז איך הוא יכול להיות קיים? זאת אומרת שמישהו שמצד עצמו לא קיים, לא יכול להיות קיים. אז איך אתה קיים? הרי אתה מצד עצמך, אם לא היית חושב על משהו שאתה לא, לא היית יכול להיות קיים. זאת אומרת, שאתה לא קיים. למה? זאת אומרת שאתה בפני עצמך לא קיים. זאת אומרת שאתה עצמך לא קיים בכלל, לפי ההגדרה שלך. אם מבחינתך... אבל כן יש לי אינטראקציה עם מציאות, אז אני כן קיים. אמרנו ש... לא, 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 לא. כשיש לך אינטראקציה עם מציאות, אז זה קיים. אבל אתה מצד עצמך בלי אינטראקציה עם מציאות. בלי אינטראקציה עם כלום. כן, בלי אינטראקציה עם כלום. לא קיים. אז אם אתה בפני עצמך לא קיים, אז איך אתה פתאום יכול להיות קיים? האם בכלל הבנת מה השאלה שלי? טוב, תחזור אליי. מי הביא את השאלה? אם אתה... שהוא לא מודע לעצמו, שואל אותם כל הזמן... אם אתה אומר שמי שלא מודע לשום דבר לא קיים, אז אתה בפני עצמך לא קיים. כי אם אתה בפני עצמך... אני לא קיים. אז אם אתה בפני עצמך לא קיים, אז איך פתאום אתה קיים? אתה אמרת שמה שלך... אני לא אני לפי ההגדרה שלך. אתה אמרת שמלא קיים לא יכול להיות קיים. אם יכול להיות ממנו קיים, אז הוא כבר קיים. יש בו פוטנציאל של קיים. רגע, יש לי שאלה. כשאתה אומר משהו שהוא לא קיים, הכוונה לא קיים בכלל, או לא קיים חלק? בכלל בכלל לא קיים? לא קיים במובן של קיום. לא יודע באיזה מובן. הוא קיים? במובן אחר? שהוא לא קיים. שכח אותו, הוא לא קיים, הוא לא היה, לא הווה ולא יהיה. אני שואל אותך, כי אם אתה בפני עצמך אתה לא קיים, אז איך פתאום נהיה ממך משהו קיים? כאילו זה כבר יחקח 0 שקלים ותוסיף לו עוד 100 שקל, פתאום יהיה 1,000? איך יהיה 1,000? יש 0. יש פה בעיה יותר חמורה. אם אתה בפני עצמך אתה לא קיים, ואם הדבר שאתה מסתכל עליו בפני עצמו בלי שיסתכלו עליו הוא גם לא קיים, אז איך כשאתה מסתכל עליו הוא קיים? וגם הוא קיים פתאום אתה קיים, אתה מטע? אם הצופה בפני עצמו לא קיים, והדבר שהם צופים הוא בפני עצמו לא קיים... למה? אני אמרתי ששתיהם לא קיימים? לא. אמרתי שאלה מעטית בפני עצמו. אם אתה כשאתה לא צופה בשום דבר, אז אתה לא קיים. כן. ודבר כלשהו כשאף אחד לא צופה בו, גם הוא לא קיים. כי אף אחד לא צופה בו, גם לא קיים, נכון? זה לא נקרא קיים. זה משהו, אבל זה לא נקרא קיים. זה לא נקרא קיים. זה משהו, אבל זה לא נקרא אני. לא אכפת לי, אבל זה משהו. זה משהו. זה משהו. כן, זה משהו. אין ברירה, אני אומר משהו. זה לא משהו. לא, אתה יכול להגיד זה כלום. זה לא קיים בכלל. הבנתי, זה משהו. אבל גם כלום הוא משהו. סבבה, אוקיי, אז מה השאלה? אז מה זה אומר? אז איך יכול להיות שהעולם מחודש ויכול להיות שהעולם קדמון? אז איך יכול להיות שהעולם מחודש? איך הוא מחודש? להגיד שהעולם מחודש, יש טריק, אתה יכול לשבת שם, אתה פחות חלק. אני כבר מרגיש כמובן. אז אתה מרגיש כמובן, בשביל האגו, וזה יטפל באגו קצת. זה סבבה שפלה.
אם זה היה סרטת השפלה, זה היה טוב. אולי כן. כן. אתה לא צריך סרטת השפלה, אתה משפיל את עצמך מספיק גם לידיים. אוקיי. טוב, בוא נמשיך. כן. אז מה אתה אומר? אתה אומר שדבר של אף אחד לא צופה בו הוא משהו, אבל... דבר שאין לו אינטראקציה עם כלום הוא משהו, אבל הוא לא נקרא קיים, הוא לא נקרא בשום שם. אבל הוא עדיין משהו. כי אין ברירה, אז אני אומר משהו, כן. למה הוא לא יש. הוא אין, הוא איננו. אבל אין זה גם משהו. טוב, אז מה השאלה שלך? אז מה זה נקרא עולם מחודש בעיניך? שהעולם לא היה קיים תמיד, אמרנו. ומה היה לפני כן? משהו. אין לפני כן. אבל אמרת שאין דבר כזה שהוא שום דבר בכלל. כל דבר הוא משהו. אם לפני כן לא היה כלום, איך היה משהו? אז לפני כן, מה היה? כאילו, מה השאלה שלך, עוד פעם? בוא, אני אתן לך את התשובה ונסגור את הנושא, בסדר? לא אסביר לך פשוט, יש זמן... אין ברירה, לא אגיד לך לא. אני אסביר לך את התשובה בסוף, לא תסתבך, תקשיב. יש זמן ומקום. הזמן הוא אינסופי, המקום הוא אינסופי, ושני מצב עשויים בכלום. זה הקיצון של המחודש והקיצון של הקדמון. להגיד העולם קדמון, פירושו אינסוף זמן אחורה. נכון? כן. להגיד העולם מחודש, אתה מתכוון כמה שנים, לפני כמה שנים חידשו אותו? לא אכפת לי. יפה. מה הקיצון? כרגע, לפני הלפיד השנייה. מה הקצנה של קדמון? אינסוף. כל רגע מחדש. מה הקצנה של מחודש? כרגע. קונטרסטים. לא. הקצנה שלך מחודש הוא לא כרגע. מה זה הקצנה? הקצנה למחודש? אין. יש הקצנה, אין הקצנה כאן לקדמון, כי כאן היא לא קדמון. מה ההיפוך של קדמון? מה ההיפוך המוחלט? להגיד העולם קדמון פירושו כל הזמן היה קיים. מה ההיפוך, ההפך שלו, הוא אף פעם לא קיים. לא, עצר לפני רגע. לא, ההיפוך שלו זה שהוא היה קיים באיזשהו מקום. לא, אבל זה לא היפוך. מה? באיזשהו זמן הוא היה קיים. אבל תקציב? מה האמת? האמת היא כל הקצוות. מהיבט מסוים, עוד פעם, יש לנו מקום וזמן. הזמן הוא אין סוף, המקום הוא אין סוף. סע ימינה, לא תסיים. שמאלה, לא תסיים. תחזור אחורה בזמן, זה תחשוב קדימה, לא תסיים. תמיד תוכל לדבר לפני, תמיד תוכל לדבר אחרי, עכשיו. מהיבט מסוים, זה אין סוף זמן, אין סוף מקום. לזה קוראים עולם קדמון. מהיבט מסוים אחר, העולם הזה הוא בכלל כלום, כי אם תבדוק מה זה זמן, מה זה מקום, זה בעצם תגיע לכלום. זמן ומקום עשו מכלום, ומבית אחר הכל נוצר כרגע, ומבית אחר הכל נוצר לפני שעה, ומבית אחר הכל נוצר לפני מיליון שנה, מה שאתה רוצה. כל ההיבטים נכונים. מה אתה מבין? תסביר לו, אבל מה? הנה, תסביר, עוד פעם. לא הבנתי אותך. לא פתחת את זה. אם לא היית יודע על הבעיה, עליה לך בעיה? עוד פעם. יש מקום? שמעת פעם על מקום שנקרא מקום? מקום. מקום. מה זה מקום? איפה שאתה נמצא זה מקום. ימין השמאל יש לזה סוף? אתה יכול לדמיין סוף? לא. זמן אתה יכול לדמיין לסוף? לא. יפה. עכשיו אם אתה לא יכול לדמיין לסוף, זה אומר ש... אין בסוף, בפשיטות. אם אי אפשר אפילו לדמיין, אם אי אפשר לדמיין, אז אין כזה, אי אפשר אפילו לדמיין את זה. אוקיי? רגע, למה? זה הוכחה של עולם קדמון. לדמיין לסוף אני יכול. כן? אתה יכול לדמיין לסוף לזמן? כן? סדר הפירוש של המילה סוף? לפני ואחרי. אז איך דימן את הזמן? אז איך דימן את הסוף? אתה יכול לדמיין סוף לזמן מוגדר. אתה נפתמה, אני נתקלתי בזה במקרה, אתה יכול לדמיין סוף לזמן שבו יש חורף. אתה לא יכול לדמיין סוף לזמן כולו. הוא העין. העין, אין כלום. זה סוף הזמן. לא. תגיד, אתה לא היית מספיק באתר. אני אסביר לך עוד פעם. כשאתה אומר סוף לזמן, פירושו לפני הזמן ואחרי הזמן. אז עשית זמן יותר גדול. מה לא? כי אחרי, בסוף של הזמן אין זמן. אז מה יש? אין אחרי הזמן. אין מה יש? אין. כלום? כן. אז איך יש, עכשיו משהו? יש את הדבר הזה ש... לא משנה.
לא, משנה, מה זה לא משנה? אין כלום. אמרתי שכלום זה גם משהו, אבל זה אי אפשר לקרוא לזה משהו וכולי. אתה הבנת? לא, אני לא הבנתי. אני אמרתי ש... התכוונתי שכלום זה... כשאמרתי שאין זה גם משהו, הבנת למה אני מתכוון? כשאמרתי שאין זה גם משהו. אם הבנתי למה אתה מתכוון? כן. כן. הבנת למה אני מתכוון כשאמרתי שאין זה גם משהו? כן. זה לא מציאות שיהיה אין? שיהיה אין. רק אין? כן. שיהיה בהמשך אין. שהוא גם משהו, אבל הוא לא זמן. הזמן לא כלול בו. לא יכול להיות מציאות, אתה לא יכול להגיד את זה. מהאין הזה יכול להיות משהו? לא, יש רק אין. הוא אחד, אי אפשר. מה שאלתי אם יכול להיות ממנו משהו? מהאין? כן. הוא רק אחד, עוד פעם. אתה שמעת את זה אני כשאמרתי אין? לא, לא, אני לא אכפת לי מה התכוון. אני שואל אותך שאלה, האם הוא יכול להיות ממנו משהו? מהאין הזה? אם יכול להיות ממנו משהו? מה הכוונה שלך? האם מהאין הזה יכול להיות משהו? האם פתאום יכול להיווצר ממנו משהו? האם הוא יכול לעשות משהו? יש אצלו מערכת של שינויים? לא. הוא יכול להשתנות? לא. אוקיי, אז זאת אומרת שאם הזמן לא כל הזמן היה קיים ולפני כן היה אין, אז לא יכול להיות שכרגע יש עולם. שבאת מה אמרתי? אם הזמן לא כל הזמן היה קיים ולפני כן היה אין מוחלט, אז לא יכול להיות שכרגע יש עולם. נכון, ויש עולם. מה אתה חושב, שיש עולם? כן, יש לו. נו, אז מה זה אומר? שמשהו פיקששת בהבנה. כי אם נפתח נשאו מחודש. מה? לא תמתי שעולה מחודש. לא, בהנחה של אמר שהוא מחודש. אה? בהנחה של אמר שהוא מחודש. אולי מהם כן יכול לנו. אוקיי, אז יש פרדוקס. אז יש הוכחה שהוא לא מחודש. יש פרדוקס. יש הוכחה, לא אין פרדוקס. יש הוכחה שהוא לא מחודש. למה? לא איפה תוכח לי שהוא כן מחודש? גם אני יכול למצוא פרדוקס. תקשיב. שהוא כן... אתה בא למישהו ואתה בא לו תחלם לי כסף. אז הוא אומר לך, מי אמר שאני חייב? חתמו לו, הנה הוכחה, אתה חתום. הוא אומר לך, לא, זה לא הוכחה, זה פרדוקס. אבל מה פרדוקס? אתה חתמת לי, הנה חתימת אחר כך, לא, זה לא חתימת ידי, זה פרדוקס. אבל איך יכול להיות שזה? הוא אומר לך, זה פרדוקס. הוא אומר לך, זה לא פרדוקס, זה הוכחה, זה הוכחה. אני מוכיח לך שהעולם תמיד היה קיים, ואתה אומר לי, לא, זה לא הוכחה, זה פרדוקס. למה? כי אתה מוכיח לי שלא יכול להיות שהוא מחודש? לא, כן, לא יכול להיות. ואני יכול להוכיח שלא יכול להיות שהוא קדום. תוכיח. אתה יכול להוכיח? תוכיח. רגע, תעצור. קודם כל, האם הבנו שהוא לא יכול להיות מחודש? הבנו, כן. איך הבנו? אולי הוא מחודש? אמרנו שעין זה עין, ובגלל זה לא יכול להיות שהוא ישתנה, כי הוא אחד. כי אם יש בו סבר שינוי... יש בו סבר זמן. אה? כדי שיהיה בו שינוי צריך זמן. נכון, אין בו שינוי. יכול להשתנות בלי זמן? אין בו שינוי. אם אין בו שינוי, אז לא יכול להיות שמנו יהיה משהו. נכון. אז אם יש משהו, זה אומר שלא קדם לו. אבל זה לא יכול להיות שהוא מחודש. יפה, אז הוכחנו שהוא לא מחודש. אוקיי, אז אני לא אמרנו שהוא קדום. מה? אז אם הוא לא מחודש... לא, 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 לא. כשהוכחנו שהוא לא מחודש, פירוש הוא... אבל אם אני יכול להוכיח שהוא גם לא קדום, אז מה הפירוש? זה אומר שמשהו דפוק לך בראש. אבל אתה יכול להוכיח שהוא לא קדום? כן. תוכיח. איך דבר מסוים יכול להיות קדום? למה לא? כי דבר מסוים... הוא לא יכול להתרחב לאינסוף. למה לא? הנה, הוא מתרחב, למה לא? לא. אה? הוא לא יכול, כי אז הוא לא יהיה דבר מסוים. נכון. אז העולם הוא אינסוף, ושום דבר מסוים לא קיים אינסוף זמן, אבל הזמן עצמו קיים אינסוף זמן. מה אמרת? אמרת שדבר מסוים לא יכול להיות בגודל אינסופי. נכון. אבל לא אמרתי שדבר מסוים קיים בגודל אינסופי. אבל הסך הכל הוא אינסופי. לא, אני לא אומר לך שכדור הארץ תופס אין סוף מקום. אני אומר שכדור הארץ נמצא בתוך אין סוף מקום. אתה מבין את ההבדל? אני לא אומר לך כדור הארץ הוא בגודל אין סופי. אני אומר לך כדור הארץ נמצא בתוך מקום אין סופי. אני לא אומר לך שכדור הארץ קיים אין סוף זמן. אני אומר לך שכדור הארץ נמצא בתוך אין סוף זמן. כדור הארץ נמצא בתוך זמן מוגדר. במקום מוגדר, במשך זמן במקום מוגדר, אבל הזמן במקום הזמן... אם הוא נמצא בתוך אינסוף זמן, אז הוא אינסוף זמן, נכון? אבל אם כדור הארץ נמצא בתוך מקום שהוא אינסוף זמן... רגע, אם אתה נמצא בתוך חדר, אז אתה החדר? איך הגעת? אם אני נמצא בתוך חדר כל הזמן, אז אני כל הזמן. אבל אתה לא החדר. לא משנה. אם אתה תמיד בחדר, זה אומר שאתה החדר? לא משנה. אם אני נמצא בתוך מקום כל הזמן, אז אני כל הזמן. מה? אם אני נמצא בתוך חדר כל הזמן, כמו שאתה טוען שכדור הארץ נמצא בתוך החלל כל הזמן, נכון, בתוך האינסוף כל הזמן, אז הוא כל הזמן. לא בהכרח טענתי שהוא נמצא כל הזמן.
לא, אז מה? לא, הוא לא סך כל הזמן. הוא לא הזמן עצמו. הוא נמצא בתוך האינסוף זמן. הוא חלק מהזמן. הוא נמצא בתוך האינסוף זמן. כל הזמן כדור הארץ? או שכן או שלא, בוא נניח שכן. אבל אתה טוען שכן, כי אתה טוען לגבי... בוא נניח על הכן. כן? אז הוא כל הזמן כדור הארץ. אז לקחת דבר מוגבל והפכת ונתת לו להיות במשך אינסוף. זה לא יכול להיות. למה לא? למה לא? למה לא? כי הוא לא יכול להיות דבר מסוים ומוגבל בתוך אינסוף. כי אינסוף זה אינסוף. הוא לא יכול. אז הנה, גילינו שיכול. עכשיו איפה אתה עובד על עצמך? איפה? אתה לוקח שני ניגודים. אתה אומר, אם תאמר שהוא קיים כל הזמן, אז הוא כבר לא מוגדר. אם אתה אומר שהוא קיים כמוגדר, אז הוא לא יכול להיות אינסוף. נכון? אתה אומר, לא יכול להיות שהעולם קיים איך הוא קיים כל הזמן, אז הוא לא יכול להיות אינסוף. זה הבושיה. אתה אומר, דבר מוגדר לא יכול להיות אינסופי, ולכן לא יכול להיות שהעולם קיים כל הזמן. נכון. עכשיו מי שאמר לך את זה היה רב פרימיטיבי, שלא היה לו הרבה שיחה בראש. לא אכפת איך נובעים לו. בן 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 בן. אתה חושב, לא, אף רב לא אמר לי את זה. שמעת את זה מישהו אמר. קיבלתי את זה. תקשיב, עדיף. עדיף לך שאתה גלגל את החירות על מישהו אחר, כי אחרת אתה תהיה פרימיטיבי. לא אכפת לי להיות פרימיטיבי. אז תגלגל את זה מישהו אחר. למרות שדמך תהיה פרימיטיבי, כי אתה מאמין למישהו פרימיטיבי. אבל זה משנה אם הוא פרימיטיבי. לא תגיד את זה למישהו אחר. פתחה. משנה שיקיר בכך שהוא פרימיטיבי. מה הבא בזה? מה אני מפריע לך? נגיד שאני פרימיטיבי, לא אכפת לי שאני פרימיטיבי. מה אכפת לך? הוא מספיק פרימיטיבי. אבל מה אכפת לך אם הוא מפריע לי? וואלה, את האמת, לא אכפת. תסתכל. אתה מערבב שני מושגים. מה אתה מערבב? אין סוף מוחלט לא יכול להיות מוגדר. אבל מוגדר יכול להיות אין סוף יחסי. זאת אומרת, אתה יכול, אם הייתי אומר לך שכדור הארץ הוא אינסופי בסך כולו, כל כולו אינסופי, זה לא יכול להיות. כי אם הוא כל כולו אינסופי, בכל תכונותיו, אז הוא כבר לא כדור הארץ. אבל לא אמרתי לך שכדור הארץ כל כולו אינסופי. אמרתי לך שכדור הארץ בהיבט מסוים הוא אינסופי, בהיבט אחר הוא לא אינסופי. לדוגמה, בהיבט של כמה זמן הוא קיים, אינסוף. בהיבט של איזה מקום הוא קיים, סוף. בהיבט של איפה בתוך המקום הוא קיים, סוף. תבין, אני לא אמרתי לך על ישות מוגדרת שהיא אינסופית, אינסופית. אמרתי לך על ישות מוגדרת שהיא אינסופית באופן חלקי, והיא מוגדרת באופן חלקי. איך יכול להיות אינסופית באופן חלקי? אם, אני מסביר לך עוד פעם. כן. יש פה דוגמה. אם אני אומר לך, הכוס הזאת, כן. היא אינסופית. כן. היא נמצאת ב... תגיד לי, עכשיו יש פה כוס? יש פה? כן. היא נמצאת בתוך מקום אינסופי? או לא? בתוך... כרגע, המקום הוא אינסופי? לא יודע. אתה לא יודע? מה אתה חושב? לא יודע. המקום הוא אינסופי? לא יודע. אז מה אתה חושב? מה קורה? המרחב הוא אינסופי? כן, אז מה... אלא מה... אז מה אתה חושב שהוא סופי? וואלה, זה גם אחד השאלות. אתה מבין שלהגיד שהמרחב סופי זה עוד פעם הופך למרחב יותר גדול? נגיד שהמרחב הוא סופי. סופי. אז מה זה אומר שיש? בחוץ, עוד, מחוץ לסוף, אחרי הסוף. אם אתה אומר, פה הסוף. לא יכול להיות שהוא סופי. אם אמרת פה... אבל לא יכול להיות שהוא לא סופי. אם אמרת פה הסוף שלו, אם אמרת פה, פירושו אחרי ולפני. אז הוא לא סופי, אז הוא אין סופי עכשיו. הקוס הזאת היא בתוך מקום אינסופי? אמרנו שהוא לא אינסופי. מה? המקום הוא אינסופי, ברור שהוא אינסופי. לא, לא ברור. אתה מוכיח שהוא לא יכול להיות סופי, אבל אתה לא מוכיח שהוא חייב להיות אינסופי. אז אתה לא מבין, אתה לא דובר השפה העברית, סתם. זה הרבה יותר גרוע מהשפה העברית, אני אסביר לך. שאתה מוכיח על משהו שהוא לא איננו, זה אומר שוכחת שהוא ישנו. לא, לא, כי אתה לא יכול להוכיח שהוא אינסופי. בדלת בכניסה היה כתוב שלום כיתה א', בוא נחזור צעד אחד לפני כיתה א'. יש בעולם שלנו דבר שנקרא דבר והיפוכו. כל דבר שהוא או הדבר או היפוכו, על זה אנחנו מסכימים, בוא נראה מה אנחנו מסכימים. האם מחויב שאם זה לא הדבר הזה, אז כאילו יכול להיות משהו שהוא גם הדבר וגם היפוכו? אבל אם אני יכול להוכיח לך שזה לא יכול להגיד יש... אז אתה תגיד שזה קיים. ואם אני אלך לשני ואוכיח לך שזה לא קיים, תוכיח. אז תגיד שזה לא קיים. תוכיח. איך המרחב הוא אינסופי? תקשיב, תעצור, אני התעוררתי, תעצור, אנחנו מתחילים מההתחלה עכשיו, סתם, תקשיב. להגיד יש שולחן, אתה מבין? להגיד אין שולחן, אתה גם מבין? להגיד אין שולחן? להגיד מה זה אין שולחן, אתה מבין? יש פה שולחן? אין, יש פה שולחן? יש. זה אתה מבין? אתה יש שולחן? אוקיי. עכשיו, אם אני מוכיח שפה יש שולחן, האם זו הוכחה מספיקה כדי להוכיח שפה לא אין שולחן? כן.
יפה, אם אני מוכיח שפה יש, זו הוכחה מספיקה לזה שפה לא אין? כן, זאת אומרת, אם אני מוכיח שהוא לא... לא, אבל... מוגבל, אז הוכחת שהוא בלתי מוגבל. אבל זה לא אותו דבר. אם אני לא יכול להוכיח שפה יש שולחן, אם אני הייתי סותר לך את זה שפה יש שולחן, והייתי סותר לך את זה שפה אין שולחן, מה היית עושה? אני יכול לסתור את שתיהם. אתה יכול? כן. לסתור את שתיהם. מה אני מסתור? סתרנו כבר את המוגבל? סתרנו כבר את הסופי? אתה סתר, אני כרגע רוצה להוכיח לך שהעולם קדמון, שהעולם לא מחודש. אי אפשר להוכיח את זה. אם הוכחנו. אי אפשר. כי דבר מוגבל לא יכול להיות אינסוף. אתה אמרת לי אינסוף ברמה חלקית, אני רוצה לדבר מה אני מתכוון. אתה לא מקשיב, תאמין לי שאני אסביר לך. אוקיי. תקשיב שנייה. אני מכן, אני אמות קודם. ואז אתה תאלץ להסתפק בספרים. עכשיו תקשיב. אני מסביר לך, קודם כל תבין, ברגע שאני מוכיח על משהו X, זה אומר שוכחתי שהוא לא ההפך. רגע, תעצור לסוף, אתה יכול להגיד לי, תקשיב, אבל אני גם יכול להוכיח לך את ההפך. אז תוכיח את ההפך, אנחנו נעבור. חכה רגע, חכה. אבל אם אני מוכיח לך שהמקום הוא לא, אין לו סוף, זה אומר שוכחתי שהוא אין סוף. אני לא צריך, מעצם זה שוכחתי שאין לו גבול, אז הוכחתי שהוא בלי גבול. לא. מה לא? לא, כי אם אתה יכול להוכיח שהוא... אם אתה מוכיח לבן שאתה לא חייב כסף, אתה לא חייב כסף, אתה לא צריך להוכיח. אבל אם אתה יכול להוכיח ששתיהם לא נכונים, אז אתה לא נמצא באף מקום. אתה לא יכול רק להוכיח משהו, וההפך שלו יהיה נכון, כי זה רק בגשמות. זה רק בגשמות. אנחנו מדברים על טבע שהוא הטבע של הדבר. אתה מבין למה אני מתכוון? אתה מבין, אל תצחק. אתה מבין. הטבע של הדבר עצמו, כשאתה מדבר על אין סוף העולם, זה לא אין סוף חלק גשמי, שאם הוא לא פה, אז הוא בטח יש. תעצור, תנשום עמוק, תקשיב. אם אני מוכיח, ובוא נסכים על זה, אם אני מוכיח שהעולם הוא לא מחודש, זאת אומרת שהוכחתי שהוא קדמון עד הסוף, ואם, רגע, תן לי לסיים במשפט, ואם אני מוכיח שהוא קדמון, שהוא לא קדמון, זאת אומרת שוכחתי שהוא מחודש, ואם אני יכול להוכיח את שניהם, אז אני אקבל סחרחורת. אבל בינתיים כל הזמן שהוכחתי את הראשון, אז אני בינתיים בראשון. בינתיים זה לא טוב. לא. זה משהו ברור. לא, לא, לא. מצד השכל שלנו, אם הוכחתי על העולם שהוא לא מחודש, מחויב שהוא קדמון. ואם יש לך הוכחה שהוא קדמון, אז או שההוכחה הקודמת של המל... או שאין הוכחה שהוא לא מחודש, או שההוכחה שהוא לא קדמון היא אחת ממשגויה. מצד השכל הישר, מצד השכל ההגיוני, אם אני מוכיח לך שהעולם הוא לא מחודש, זאת אומרת שהוכחתי שהוא קדמון. כן. אם תוכיח לי שהוא קדמון, ואם תוכיח לי שהוא לא קדמון, אז או שההוכחה שהוא לא קדמון היא שגויה, או שההוכחה שהוא לא מחודש. הוכחנו כבר שהוא לא מחודש. שתינו הוכחנו שהוא לא מחודש. אם הוכחנו שהוא לא מחודש, מסקנה הוכחנו שהוא קדמון. לא. תקשיב רגע, ואם, למה לא? למה לא? בגלל שאפשר להוכיח שהוא לא קדמון. אפשר להוכיח גם שהוא לא קדמון. אם אפשר להוכיח שהוא לא קדמון, ולהוכיח שהוא לא מחודש, מסקנה שאפשר להוכיח שאתה משוגע. אם אפשר להוכיח שהוא מחודש, מסקנה אתה משוגע. זה מה שיש. תראה, אתה גם משוגע, כי אתה גם לא יכול להגיד אם הוא קדמון. תקשיב, משוגע, משוגע, תקרא לא, לא להוכיח לי שהוא קדמון. אני המשוגע. תוכיח לי שהוא קדמון. כל פעם שבא לך כזה אתה... אני יכול לסתור לך את שתיהם לא יכולים להיות. תקשיב, בוא, אתה אולי אחר כך תבין, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו אני מסביר לך עוד פעם, אתה מפספס משהו ברמה הלוגית. אני רוצה להבין משהו בקשר למה שאתה אומר. כשאתה אומר שדבר הוא סופי, זאת אומרת שצריך להיות משהו שיוכל לראות שהדבר הזה הוא סופי. וברגע שהוא רואה שהדבר הזה סופי, אז זה כבר מוכיח שהוא אין סופי, כי יש משהו כרגע שיכול לראות שהוא סופי. לא, שום דבר סופי, רק דבר יחסי יכול להיות סופי. כי סופי זה ביחס למה, שוב עד השתיים סופי שמקיף אותו. אז זה מוכיח שהוא לא סופי, ברגע שאתה אומר על משהו שהוא סופי, זה מוכיח שהוא אין סופי. ברגע שאתה אומר על משהו שהוא סופי, פירושו שהוא חלק ממשהו אין סופי. שהוא חלק ממשהו. עכשיו, אם ניקח ים, וניקח לים הזה נקרא אין סוף, וניקח טיפה, ניקח כפית ונוציא כפית מהים הזה, אז מוכיח שהדבר הסופי, מחויב שהוא גם אין סופי. הים הוא סך כל הדברים. לא. ניקח את זה מטאפורה, נניח ש... לא, אני לא רוצה לעבור, בוא לא נעבור. בוא נתקדם. לא, אני רוצה להבין למה הסופי מחויב שהוא גם אין סופי. אני אבל לא אמרתי שאין סופי הוא גם אין סופי. לא אמרתי את זה. זה מה שיוצא.
למי זה יוצא? כי אם אתה אומר שסופי... אני רק רוצה להתמקד לדבר אחד. אני שואל שהוא אינה נושא. הוא מנסה להוכיח שלא יכול להיות שהעולם קדמון. לא יכול להיות שהעולם הזה תמיד, לא יכול להיות שכדור הארץ תמיד היה קיים. לא יכול להיות. מה ההוכחה שלו שלא יכול להיות שהעולם הזה תמיד היה קיים? שכדור הארץ תמיד היה קיים? איך הוא מנסה להוכיח את זה בצורה שכלית? על ידי שהוא אומר, תראה, להגיד על הכדור הארץ שתמיד היה קיים, זה בעצם להגיד עליו שהוא אינסופי. ולא יכול להיות שכדור הארץ שהוא מוגדר ומוגבל שהוא יהיה אינסופי. נכון? יפה, אבל זה אומר שאתה פיקששת משהו בדרך. אתה הבנת? לא. הוא אומר, אי אפשר להגיד שכדור הארץ תמיד היה קיים. למה? כי תמיד היה קיים פירושו אינסופי, וכדור הארץ פירושו סופי, ולכן לא יכול להיות שהדבר סופי יהיה אינסופי. זה הגיוני. תקשיב, או שזה בגודל סופי, או שזה בגודל אינסופי. אם זה בגודל אינסופי, זה כבר לא כוס. אם זה כוס, זה לא אינסופי. נכון? אוקיי, יפה. עכשיו, איפה הקשר הלוגי שלך במשפט? אם הייתי אומר על על כדור הארץ שהוא בגודל אינסופי, בזמן אינסופי, זה לא יכול להיות. עוד פעם, להגיד על כדור הארץ שהוא בגודל אינסופי, במשך זמן אינסופי, זה לא יכול להיות. כי כדור פירושו מוגדר. וגם להגיד שהוא במשך אינסוף קיים, זה גם לא יכול להיות. לא. אני אסביר לך למה לא. מצד הגדרתו, להגיד הוא כדור, תחמנו אותו במקום, לא תחמנו אותו בזמן. אם אני אומר על משהו שהוא קיים אינסוף זמן, אינסוף מקום, בעצם זאת המציאות כולה. הדבר היחיד שהוא קיים אינסוף זמן, אינסוף מקום, זה המציאות כולה. אז לא הכדור. לא, לא הכדור. הכדור עצמו לא יכול להיות קיים אינסוף זמן, אינסוף מקום. כי אם הוא קיים אינסוף זמן, אינסוף מקום, אז הוא כבר לא כדור. אז אתה גם לא... תתרכז טוב, תתרכז טוב. שאין קדמות העולם. אז רגע, אז אתה גם מוכיח שאין קדמות העולם. למה? כי אתה מוכיח שהמציאות לא יכולה להיות כל הזמן, המציאות שאנחנו חווים. תעצור. אתה אומר שהעולם היה כל הזמן. תעצור. שהמציאות הייתה כל הזמן. תעצור. אנחנו שואלים שאלה, האם אפשר לומר שכדור הארץ קיים כל הזמן? תשובה, כן. אתה טוען שכן, כן. שהוא היה קיים כל הזמן. כן. לא, אני אומר שאפשר לומר שהוא היה קיים כל הזמן, ואין בזה שום פרדוקס לוגי. למה? אני אסביר לך למה. כן. להגיד על דבר שהוא אין סוף בתכלית האין סוף, זה לא יכול להיות. כי לא יכול להיות שהדבר מוגדר יהיה אין סוף אין סוף. נו, אוקיי. אבל להגיד על המקום, על מקום מסוים שהוא קיים אין סוף זמן, אני אמרתי שיש לו אחת מתכונות האין סוף. לא אמרתי שהוא עצמו אין סוף. תראה, אני לא יכול להגיד X שווה אין סוף. זה משפט שהוא לא חוקי לוגית. X זה לא אין סוף. הוא לא יכול להיות מוגדר כאין סוף מבחינה אחת. אם הוא אין סוף מבחינה אחת, הוא חייב להיות אין סוף בכלל. למה? כי אי אפשר. עכשיו הבנת איפה שהכרת. אולי לא. כי אם אין סוף מבחינה אחת, אולי לא. אולי לא. לא, אי אפשר. גם אי אפשר, אולי... כי הוא לא יכול להיות אין סוף רק מבחינה אחת, כי אין סוף זה אין סוף מוחלט. אין אין סוף בחצי. למה לא? איך? הנה יש. איך? יש דוגמה. יש מקום אינסופי, ואתה נמצא בתוך... יש לך דוגמה. אני נגיד אין סוף דוגמה. אני בתוך מקום אינסופי. אז זה אומר שאני עצמי בגודל אינסופי? לא, אני בתוך מקום אינסופי. לא, לא יכול להיות. למה לא? כי אתה לא יכול להיות בתוך מקום אינסופי, אז אתה אינסופי. אתה, המשך שלך, המשך הקיום שלך הוא אינסופי. משך הקיום, יפה אמרת. תרכז, אמרת, משך הקיום שלי הוא אינסופי. אבל אני עצמי לא אינסופי. למה לא? איך אתה לא אינסופי ומשך הקיום שלך הוא כן אינסופי? מה זה אומר לי? זה אומר שאני לא אינסופי, זה אומר שבצד מרחב המקום אני מוגבל, ובצד מרחב הזמן אני לא מוגבל. יש לנו זמן במקום. אבל אתה, נכון? שאתה אתה. אתה זה אתה? אני זה אני, כן. אז איך יכול להיות שצד אחד בך היה כל הזמן, ומשהו אחד בך היה אינסוף, היה מוגבל? רגע, זה למה שהיה תשובה, זה הפרדוקס? לא, הוא ניסה להוכיח, תראה, להוכיח שהעולם, בוא נעשה לך, להוכיח שהעולם לא נברא, זה לא בעיה. כי אם אתה אומר שהיה כלום, ומכלום לא יכול להיות משהו, אז לא יכול להיות שיהיה עולם. זה לא מסובך כל כך להוכיח שהעולם לא נברא. אבל הוא אומר, אני גם יוכיח לך שהעולם לא תמיד היה קיים. איך אני יוכיח לך שהעולם לא תמיד היה קיים? כי אם תגיד שהוא תמיד היה קיים, בעצם נתת תכונה אינסופית לעולם. אם נתת לו תכונה אינסופית, זה מחייב אותו להיות אינסופי. אם הוא אינסופי, זה לא יכול להיות. הדבר הראשון כבר... אתה אומר עולם, אתה מתכוון למציאות או העולם הקדום?
כדור. דיברנו על הכדור הארץ, נגיד. לא, זה התחיל בראשון, אמרת שמכלום לא יכול לצאת שום דבר, לא יכול לצאת עולם, ולכן העולם אף פעם לא נברא, נכון? לא, אם נאמר, לא יכול להיות שהעולם נברא. למה לא יכול להיות שהעולם נברא? להגיד שהעולם נברא, פירושו, כשאתה אומר העולם נברא, פירושו, העולם לא תמיד היה קיים, לפניו היה כלום. ולהגיד שלפניו היה כלום, פירושו להגיד שלפניו היה משהו שלא יכול להיות ממנו עולם. נכון. המשפט העולם נברא הוא משפט שרק פסיכים אומרים אותו. העולם נברא. אם אמרת העולם נברא, פירושו לפני כן הוא לא היה קיים. ולהגיד הוא לא היה קיים זה בעצם להגיד לפניו היה משהו שלא יכול להיות ממנו עולם. אז איך הוא נברא? אז זה אומר שהעולם נברא. אז מה אומרים? תראה. העולם לא יכול להיות פתאום מכלום. אבל אתה יודע איך הוא נהיה מכלום, אלוהים עשה אותו. אלוהים יכול להסתדר. אבל למה זה גם לא תשובה? למה גם לא יכול להיות שהעולם חודש על ידי אלוהים? למה גם זה לא יכול להיות? מאוד פשוט. אלוהים עצמו הוא כלום או משהו? אם הוא כלום, הוא לא יכול לעשות כלום. ואם הוא משהו, והוא תמיד קיים, אז גם העולם שלנו שהוא משהו יכול להיות תמיד קיים. זה לא מוכיח. העולם, הוא יש, אלוהים, הוא יש או אין. אם הוא יש, ויש לו קדמון, אז גם אלוהים לו קדמון. ואם הוא אין, גם אין לא יכול להיות משהו, אז כאילו אלוהים עצמו בסוף הוא נופל לו על יש, אם אלוהים ישנו, איננו. אם הוא ישנו, אז הוא לא קדמון. כי היש הוא לא קדמון. ואם הוא איננו, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. בכל מקרה, להגיד שהעולם נברא, זה בעצם להגיד משפט שסותר את עצמו, כי זה להגיד לפניו היה משהו שלא יכול להיות שום דבר. אוקיי, עכשיו אתה טוען שאי אפשר להגיד שהעולם קדמון, יש עוד הוכחה דומה לשלך, דומה קצת, שאומרת, אי אפשר לעבור אינסוף זמן. אתה מכיר את ההוכחה הזאת? יש הוכחה שאומרת שהעולם לא קדמון. כי אם הוא קדמון, אז כמה זמן עבר מעכשיו עד התחלת העולם? אם העולם קדמון, כמה זמן עבר מעכשיו עד ההתחלה? אם העולם קדמון, אז כמה זמן עבר עד עכשיו? אם הוא קדמון, אבל סתם משהו. אם הוא קדמון, כמה זמן עבר עד עכשיו? אתה רואה, אם העולם קדמון, כמה זמן קיים? פחות זמן שישאר. הוא לא יודע. לא, נו, אין סוף, אי אפשר לעבור על סוף, לכן לא יכול להיות שאתה... לא, אבל אין סוף, נו, אין סוף, מה העניין? אם, אבל אפשר, אבל אפשר לעבור על סוף זמן? אין כמה זמן עד עבר עד עכשיו, אין דבר כזה, כשאתה שואל. אם הוא קרקור, אם הוא כל הזמן היה קם, אין מושג שהוא כמה הוא היה קם עד עכשיו. אם הוא כל הזמן היה קם, אין מושג כזה. דרך אגב, סליחה, אני רוצה לתקן, העולם לא כל הזמן היה קיים. רגע, העולם כל הזמן קיים, פחות הזמן שהוא עוד הולך להיות קיים. אני מסביר לך, העולם לא קיים כל הזמן, שום דבר עוד, שום דבר בעולם לא קיים כל הזמן. הוא לא יכול להיות כל הזמן פחות הזמן. הוא לא יכול להיות כל הזמן פחות הזמן. לא, אבל... הוא לא יכול להיות כל הזמן פחות הזמן. אתה יודע מה זה היה אצלך? אני אסביר לך. יש דברים שאתה אומר, הוא לא יכול להיות, אתה אומר, הוא לא יכול להיות... כי אם הוא קיים כל הזמן הוא אינסוף, הוא קיים אינסוף זמן. הוא קיים אינסוף זמן. אי אפשר להגיד פחות עכשיו. כי אם הוא קיים אינסוף זמן, אז אי אפשר להגיד... כמה זמן הוא היה קיים? אין סוף זמן עד עכשיו, פחות מה שהוא הולך להיות קיים. אין קשר. לא, הוא קיים עד עכשיו. הוא קיים מאין סוף עד עכשיו? לא, כי אין התחלה, אז הוא לא עד עכשיו. מאין סוף. טוב, כי בטיעון המתקדמי שלך, מה יכול להיות עד עכשיו? מאין סוף. אבל אין התחלה. אבל עכשיו יש, אתה חוזר אותו כסופי. הטיעון המרכזי שלך... תקשיב, הטיעון המרכזי שלך, בוא נחזור אליו, אומר... שאם אנחנו מייחסים תכונה אינסופית אחת לאובייקט, עלינו לייחס לו אינסוף תכונות אינסופיות, וממילא זה שולל את הגדרתו כאובייקט. כן. וזה לא נכון. למה? כי מי אמר שזה חייב? אם אני מייחס, אתה אומר, אם אתה אומר לי... איך יכול להיות שיהיה משהו שהוא... אם אתה לוקח רשות מוגבלת, אם אתה לוקח רשות מוגדרת, כן. ואתה מייחס לתכונה אחת אינסופית, כמו לדוגמה, העת הזה תמיד קיים, אם אמרת שהוא תמיד קיים, עכשיו אתה גם חייב להגיד שהוא בגודל אינסופי. אם אתה חייב להגיד שהוא גם קיים בזמן אינסופי והוא גם לא אינסופי, הוא לא יכול להיות קיים כל הזמן. למה לא? למה לא? למה לא? הוא מוגדר. תקשיב, אני אפשר לך. האינסוף יפרק אותו. האינסוף יעלים אותו. אין עת כשיש אינסוף. אתה רואה את העת הזה? אין עת כשיש קיום של אינסוף. תסתכל לחוץ, אתה רואה את השמש? יש שמש, נכון? היא הייתה קיימת אתמול. שלשום, לפני שלשום, תמיד שם אני עושה את זה. אף אחד לא נגע בה לזה. מה הבעיה שלך בזה? מה לא הגיוני לך בזה? אפשר שהיא תהיה שמש בצורה של שמש, בצבע של שמש כל הזמן. למה? כי היא מוגדרת. והיא לא יכולה לסבול אינסוף אם היא מוגדרת. למה לא?
למה לא? למה לא? בוא נתאר שכן. למה לא? בוא נתאר שכן. איך אתה מתאר לי אותה כשמש? ביחס לדברים האחרים שהיא לא הם. איך יכול להיות שהיא שמש כל הזמן? היא כל הזמן שמש? כן. לא יכול להיות. היא כל הזמן, כל הזמן. היא כל הזמן משהו אחד. אם היא אינסוף, היא אינסוף. היא לא יכולה להיות משהו מוגדר. למה היא כל הזמן שמש? למה לא? היא כל הזמן שמש. מה הבעיה? זה לא יכול להיות. למה לא? תסביר. לא יכול להיות. לא יכול להיות, למה לא יכול להיות? כי שום דבר לא יגדיר אותה כשמש כשהיא... אני אגיד לך למה מגדיר אותה כשמש. תגיד, אם היא קיימת כל הזמן, אז מה הופך אותה לשמש כל הזמן? תשובה, שאר הדברים שסביבה. דוגמה, נגיד שהשמש וכדור הארץ תמיד קיימים, אז היא תמיד קוראים לה שמש. וכדור הארץ תמיד כדור הארץ, והריח הוא תמיד ירח. מה הבעיה בזה? לא יכול להיות. למה לא? כשאני אומר שהעולם קדמון, אני לא מדבר שרק הזמן קיים. כי אם רק הזמן קדמון, ואתה אומר, יש לנו שני דברים אינסופיים בעולם. יש לנו שני דברים אינסופיים. יש לנו זמן אינסופי ומקום אינסופי. אם הייתי אומר שיש רק זמן אינסופי, אז ברגע שאמרת על משהו שהוא זמן אינסופי, בעצם הוא כבר לא הדבר עצמו. עוד פעם, אם נאמר שהעולם קדמון, פירושו שיש זמן אינסופי, וזהו, ואנחנו משוכחים מזה שיש גם מקום אינסופי, ומילה זה אומר שלא יכול להיות משהו שהוא קיים בזמן אינסופי. יכול להיות שהזמן עצמו קיים באופן אינסופי, אבל לא יכול להיות משהו שקיים זמן אינסופי. כי הזמן והמקום נבדלים, כאילו? תעזור, תרשום עוד פעם. אם אני אומר, אתה יודע, העולם קדמון, פירושו שהזמן תמיד קיים. אוקיי, אם אני אומר את זה, ואני שוכח לרגע אחד שגם המקום בגודל אינסופי, ושגם הוא קיים אינסוף זמן, אוקיי? רגע, איך אפשר לדמיין את מקום בלי זמן וזמן בלי מקום? אני אמרתי שאפשר. לא יודע, לא הבנתי אותך. אני לא אמרתי שאפשר. אז מה אתה אומר? אוקיי. אם בן אדם אומר העולם קדמון, וכשהוא אומר העולם קדמון, הוא שוכח שהכוונה היא שיש אינסוף מקום, הוא מסתכל רק על פרמטר הזמן. אם הוא מסתכל רק על פרמטר הזמן, ממילא לא שייך לומר שמשהו הוא קיים זמן אינסופי. כי אמרת שהוא קם בזמן אינסופי, והאינסוף היחיד שלנו הוא רק הזמן, והוא קם בזמן אינסופי, ובמילה אמרת שהוא אינסופי, ואם הוא אינסופי, אז הוא לא הדבר עצמו. מה שאתה ניסית לומר. אם תאמר על משהו שהוא קיים בזמן אינסופי, ובמילה אמרת שהוא אינסופי. אבל זה לא נכון. כי אני אומר שהזמן אינסופי, אני אומר שהדבר הוא אינסופי מצד הזמן, ולא אינסופי מצד המקום. יש לנו שני דברים אינסופיים. זמן למקום, זמן זה עבר ובעתיד, מקום למעלה למטה אחורה קדימה, אוקיי? שאני לך, אתה רואה את הכדור הזה פה? הוא קיים זמן אינסופי במקום אינסופי. זה יכול להיות, למה לא? הוא קיים, אז בוא נחשוב על מה שאתה אומר. מצד הזמן... הוא קיים, אז תגיד לי שאתה רוצה. הוא קיים, בוא נחשוב. זמן אינסופי במקום סופי. איך הוא יכול להיות קיים במקום סופי? למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? במקום סופי. נכון, נכון. כל הזמן. נכון, מה הבעיה? במקום סופי, איך הוא קיים? זמן אין. הוא תמיד שם, מה הבעיה שלך? הוא תמיד שם, מה מפריע לך? הוא שם, עומד שם. מאה טריליון שנה תמיד עומד שם, תמיד יעמוד שם. מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? מה לא הגיוני בזה? אני לא אמרתי שהוא אין סופי. אמרתי שיש לו שהוא זמן אין סופי בתוך מקום סופי. תסביר למה זה קשה להבין. אם זה קשה לו. ואז מה זה אומר? נגיד שזה כן, זמן. קשה לו להוביל את זה, כי אנחנו בעצם נתנו תכונה אינסופית לישות סופית. אז הוא אומר, רגע, אבל אם נתנו תכונה אינסופית לישות סופית, אז היא אינסופית. לא, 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 לא. מצד מרחב הזמן הוא אינסופי, מצד מרחב המקום הוא סופי. למה לא יכול להיות?
בצד מרחב הזמן הוא אינסופי, בצד מרחב המקום הוא סופי. כי אם אני אומר על משהו שהוא אינסופי גם בצד מרחב הזמן וגם בצד מרחב המקום, זה פסל לי את עצמי, כי לא יכול להיות. בצד מרחב המקום הוא סופי, מה זה אומר? זה אומר שהוא מוגבל בתוך המקום ולא מוגבל בתוך הזמן. ויהיה אפשר כאילו תבור. רגע, הוא סופי אמרת? הוא סופי כשהוא מוגבל במקום? כן. מה הכוונה שלך שאתה אומר שהוא סופי כשהוא מוגבל במקום? פירושו שיש מקומות שבהם הוא לא נמצא. אוקיי. אבל במקום הזה הוא נמצא כל הזמן. או במקום אחר הוא כל הזמן. אבל הוא כל הזמן. יכול להיות שגם מוזיזים אותו מקום, אבל הוא כל הזמן. אני חושב שהדבר הזה נשאר לנצח. באותו מקום. זאת אומרת שמקום מסוים יכול להיות כל הזמן. תראה, יש לנו עוד פעם, יש שאני אומר העולם קדמון. אתה אומר שמקום מסוים יכול להיות כל הזמן. לא, אני אומר שכל מקום נמצא כל הזמן. תקשיב עוד פעם. יש לנו מרחב שאני אומר העולם קדמון, הכוונה היא שיש לנו שני מרחבים אינסופיים. אחד של זמן ואחד של מקום. זה אתה מבין עד כאן? כשאני אומר העולם הוא קדמון, פירושו של דבר שמרחב הזמן והמקום שניהם אינסופיים. שיש זמן אינסופי ומקום אינסופי, זה הבנת? מרחב הזמן והמקום הוא אינסופי? לא, לא הוא, הם. הוא הם, הם, הם אינסופיים. אני לא יודע, לא יודע אם הזמן הוא אינסופי והמרחב הוא אינסופי. אתה טוען שהוא אינסופי. כשאומרים העולם קדמון, הטיעון שאומר העולם קדמון, פירושו שהזמן קיים אינסוף והמקום קיים אינסוף. זאת אומרת שבכל מקום יש זמן, בכל זמן יש מקום. יש לך זמן אינסופי, מקום אינסופי, עכשיו יש לי את זה. זה בהנחה שהעולם קדמון. כן, כן, אם נאמר שהעולם קדמון, יש לי זמן אינסופי, מקום אינסופי. עכשיו אני רואה פה כדור. אפשר להגיד משהו עם זה קדם? מה שאתה אומר זה לא הגיוני. מה לא הגיוני? כי אם יש לך מקום אינסופי וזמן אינסופי, זה אומר שיש לך, קודם כל שהזמן עצמו, יש לך שני דברים שמקבילים אחד השני. אז מה? אם מקבילים אחד השני, זה לא יכול להיות שהם אינסופיים. אני לא אמרתי אינסופי מבחינה מוחלטת, אמרתי אינסופי. אמרתי אינסופי, אינסופי. מה זה אינסופי, אינסופי? אינסופי, זה אינסופי, מה? הוא עוד לא הגיע לזה, מה אכפת לך? אנחנו עוד הולכים קודם כל להבין את הבסיס, עכשיו תקשיב. יש לנו זמן אינסופי. אני מנסה להסביר לך את התפיסה שאומרת שהעולם קדמון. ושאין שום הוכחה... אתה צריך להסביר, אני מבין אותה. אתה עוד לא מבין אותה, כי אתה אמרת שיש לך הוכחה שהיא לא נכונה. אז אתה עוד מבין אותה. זה שאני מבין אותה, אני מבין אותה, אני מטיל ספק בה. אתה אומר, אני מבין אותה ויש לי הוכחה שהיא לא נכונה. כן. אז אני אומר לך שהבנת את הלא נכונה. אני אסביר לך מה זה העולם קדמון, וכשתבין את זה... מה זה ההסבר של העולם קדמון? אני אסביר לך אותו בצורה שלא תוכל להטיל בו ספק. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אני מסביר לך, העולם קדמון בכלל. עולם קדמון פירושו. תקשיב, אני עכשיו מנסה לייצג את הדעה שאומרת שהעולם קדמון, ותנסה להטיל בזה לספק שאתה רוצה ולבנות. העולם קדמון פירושו, יש לנו אין סוף מקום, שמתרחש על אין סוף זמן, ובתוכו יכול להיות שהוא יהיה ריק, יכול להיות שהוא יהיה מלא, בתוכו אנחנו רואים כדור. הכדור הזה יכול להיות שהוא נמצא פה 3 ימים, יכול להיות שנמצא פה 30 שנה, ויכול להיות שהוא כל הזמן פה. האם הוא כל מקום נמצא? לא, הוא רק פה. אבל יכול להיות שהוא כל הזמן נמצא. זה שהוא בא חבר'ה, זה לא מעניין אותי, אבל לא יכול להיות שהוא כל הזמן נמצא. למה לא יכול להיות? אגב, זה שאתה אומר את זה, זה... אתה רק תעשה טובה לעצמך, אתה רק תעשה טובה לעצמך, ושאתה אומר לא יכול להיות, תמיד תוסיף את המילה כי בסוף ותנמק. לא יכול להיות, לא יכול להיות, אוקיי, לא יכול, בסדר, אוקיי. שאם הוא היה קיים אינסוף, אם הוא היה קיים אינסוף? לא, לא, לא אמרתי שהוא קיים אינסוף, אתה חייב לדייק. אמרתי שהוא קיים במשך זמן אינסופי, לא אמרתי שהוא קיים אינסוף. כי הוא לא קיים בגודל של אינסוף. לא הוא קיים בגודל של אינסוף. הוא קיים זמן קיומו הוא אינסופי, תסתכל. זמן, משך זמן לקיום של האובייקט, אז הוא היה קיים אינסוף זמן. נכון, מה הבעיה בזה? איך יכול להיות שהוא יסבול אינסוף זמן? למה לא יכול להיות? כי הוא... איך יכול להיות? כי הוא מוגדר. כן. כי הוא מוגדר. אז מה? הזמן הוא מוגדר, אבל לא אמרתי שהוא אינסופי. אמרתי שאחת מתכונותיו היא אינסופיות. לא אמרתי הוא אינסופי, כי הוא זה הפוך מאינסופי. אמרתי שהוא סופי, וזמן קיומו הוא אינסופי. כמה זמן הוא קיים, אינסופי. אבל הוא עצמו אינסופי. כן, אבל איך יכול להיות... באמת מסוים הוא אינסופי, באמת מסוים הוא אינסופי. המקום יכול להיות מורכב באינסוף צורות? אז כל אחת מהצורות האלה יכולה להיות באינסוף זמן. תקשיב, בוא נגיד שאין עולם.
יודע מה? בוא נפעיל, אתן דוגמה מה שהוא אמר. נגיד אין עולם, אין כדור הארץ. אבל יש מקום סופי וזמן אינסופי. המקום עצמו, הנקודה הזאת... יש מקום סופי וזמן אינסופי, אני לא בטוח. לא, מהצד שאנחנו רואים שהעולם קדמון. אוקיי, עוד פעם. מצב שאנחנו רואים שעולם קדמון. בוא נניח, אוקיי, הנקודה הזאת, בוא נניח שאין בה כלום. יש בה מקום ריק. אבל הנקודה הזאת, היא קיימת אין סוף זמן? לא. מה לא? מה, אז אתה לא הבנת מה? אז אתה עוד לא הבנת מה הכוונה זמן אינסופי ומקום אינסופי. אתה עוד לא הבנת מה זה אומר זמן אינסופי ומקום אינסופי. זמן ומקום זה כמו שני מרחבי ציור. עכשיו כמו פלקט גדול. שדמיין, הנה מקום, זה קילומטראז' ימין השמאלה וזמן בשעון, סובב, קדימה, אחורה. איך יכול להיות זמן אם הוא אינסופי? מה? איך יכול להיות זמן אם הוא אינסופי? איך יכול להיות זמן אם הוא אינסופי? אם הוא אינסופי. אבל זמן זה תהליך, נכון? הוא יוצא מנקודה מנקודת. לא, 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 לא. התהליכים... אז מה נקרא כזמן? התהליכים, אני עונה לך. התהליכים קורים בתוך הזמן. הזמן לא תאריך לתהליכים. זמן זה מרחב. יש מרחב A, מרחב B, אין מרחב, תלמד בפיזיקה, מרחב זמן, מרחב מקום. בתוך הזמן קורים תהליכים. מה זה איך יכול להיות זמן אם הוא אינסופי? הזמן הוא אינסופי. זמן, אתה אומר שהוא אינסופי, מה זה זמן? תגדיר לי מה זה זמן. זמן זה ספייס, מקום, מרחב. מה הקשר? מה זאת אומרת מה זה זמן? זמן זה ישות, הוויה, שבתוכה מתרחשים שינויים. לא, אני יכול להגיד לך שמתוך ההתרחשות של השינויים יש זמן. יש התרחשות, ואז אתה קורא לזה זמן. השינויים, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, ואז לנסות להרוס את הזמן. אתה לא תהרוס לנו אותו, אני מסביר לך. הזמן זאת מציאות שבתוכה מתרחשים שינויים. הזמן מצד עצמו זה... עכשיו תשאל, איך אתה קורא לו זמן? אני אסביר, בזכות זה... הרי הוא לא נקרא... אני אסביר לך, אני אעדה לך. אם לא היה שום התרחשות... אני כבר נתתי את התשובה. אם לא היה שום התרחשות... אבל תמיד יש התרחשות. וגם תמיד יש התרחשות קבועה. מה ההתרחשות הקבועה? אם תמיד יש התרחשות, אז יש לו התחלה בסוף. מה? אם יש התרחשות, אז יש לו מרחב. זמן יש לו מרחב. לא. אז איך הוא יכול להיות אינסופי? הוא אינסופי ותמיד יש התרחשות. אם יש תמיד התרחשות, אז יש מפה עד פה, יש מרחב, נכון? יש מרחב, יש שטח, יש משהו. אני אגיד לך מה ההתרחשות. ההתרחשות האינסופית של הזמן היא התנועה בתוך המקום. בתוך המקום, לא. איזה שינוי תמיד קיים בזמן? בוא נגיד שאני מוחק את כל מה שישנו. למה הזמן עדיין יישאר זמן? כי אני תמיד יכול לנוע בתוך המקום. יש מקום? נגיד שרק, תמחק הכל, תמחק הכל, אתה תמחק. נגיד תמחק הכל. נו, אתה יכול לנוע. עדיין יש זמן, למה זמן? איך אתה יכול לנוע? בתוך המקום. איך אתה יכול לנוע? לא, אני לא יכול לנוע. הרי אין מרחב, נכון? תמחק הכל. למה אין מרחב? לא, לא, לא. אתה לא יכול למחוק הכל. אם אתה תמחק הכל, תמיד יישאר לך זמן במקום. איך יהיה זמן, אם אתה מוחק הכל? הרי הזמן מוגדר על ידי מה שיש בתוכו. כי מה זה זמן בעצם? כשאתה אומר זמן, למה אתה מתכוון? אני אענה לך. זמן זאת מציאות שאתה קורא לזמן. מבחינתה, אל תקרא לה. מבחינתה תגיד לזמן, זמן אתה לא קיים. לא מפריע לו בכלל, תגיד זמן לא קיים. אוקיי, אוקיי. זה מה שאתה רוצה. אוקיי. הזמן זה מציאות שהיא קיימת, ואתה קורא לה שינויים בתוכה, זמן. מבחינתה תקרא לה, אל תקרא לה. אוקיי, בסדר. נו, אז. אז המציאות הזאת היא לא זמן, שאתה מדבר עליה, שאין לה שום... איך קראת לזה? שאין לה שום שם איזה סובר לך להגיד. היא לא זמן. אתה רואה בשולחן? אתה יכול לדבר בלי שולחן? נו, מה? עזוב, עזוב, זה לא הנקודה. אתה יכול לנושא מה שאני שואל? זאת הנקודה, זאת. זה לא הנקודה. לא, זאת. לא, כי זה לא... תקשיב רגע. אתה לא יכול לשאול את זה לעצמי. תקשיב, תודה רגע. דברים מעבר לעצמי. אני לא יכול לשאול. אני לא יכול לדבר על השינוי, קיים או קיים. תקשיב, תמחק את השולחן. אתה יכול לדבר בלי שולחן? תעלים אותו. תעלים את החדר. תעלים אותנו. תעלים את כדור הארץ. תעלים הכל. מה קיבלת בסוף? לא נכון, קיבלת ספייס ריק. לא, אין ספייס. אין ספייס. אתה יכול למחוק, אתה יכול לדמיין, אין ספייס? אין ספייס, כי אם אין כלום, אין ספייס גם. כי מה זה ספייס? זה מרחב, זה אטומים, זה מה שאתה מכיר. אין דבר כזה. אז מה יש שם אטומים? מה זה ספייס? בשור רוק, אין דבר כזה, אין כלום. תמיד יש מקום בזמן ריקים. אין דבר כזה, אין כלום. תמיד יש מקום בזמן ריקים. מה יש שם? מקום וזמן ריקים. לא יודע, משהו. אז כשאני אומר... גם ריקים. אבל מקום וזמן ריקים. מה יש בתוכם? אטומים, כן. אין אטומים.
אין אטומים. אין אטומים. יש לפני משהו, מה... איך הזמן? מה קשור לזמן? אם יש שם אטומים? יש חלקיקים אליך. יש חלקיקים. תוריד האטומים. יש חלקיקי זמן ומקום ריקים. זה מה שתמיד נשאר. חלקיקי זמן ומקום ריקים? אתה מוריד הכל הרי. מה נשאר שם? אין זמן. הייתי לך. יש מציאות שהיא לא תוריד. הייתי לך. אתה מתחכם? לא. אני אומר לך עוד פעם. אם תוריד הכל, יישאר לך חלקיקי זמן ומקום, אין סוף. לא, למה? איך הגעת לזה שיש חלקיקי זמן? מה זה חלקיקי זמן? חלקים של זמן, רגעי הזמן. איך? איך יש? הרי הם לא נבחנים על ידי כלום. הם נבחנים. באחד ביחס לשני. הזמן זאת ישות אחת שהיא מורכבת מאין סוף חלקים. אז יש לו מרחב. במקום. אז יש לו מרחב. נכון? אם הוא מורכב מחלקים. יש לו מרחב. אתה לא מורכב מחלקים. כן. אם הוא יכול, הוא יכול להיות אין סוף אם הוא מורכב מחלקים? כן. איך? אינסופי. איך הוא יכול? חלקים. איך הוא יכול להיות עד אין סוף? אמרת עכשיו שהוא מורכב מחלקים. נכון. איך הוא יכול להיות עד אין סוף? אם אמרת אין סוף חלקים. בולשיט, זה לא יכול להיות בחיים. חנק זה חנק, זה דבר מוגבל. אם יש מיליון, טריליון חלקים, חייב להיות איזשהו גבול כשאתה מדבר על חלקים. לא, לא חייב. טוב, בסדר. טוב, בסדר. זה לא יכול, כואב לי הראש, מה נעשה? אין לי כוח. אתה לא, כי אתה עוד פעם... הוא אמר שהזמן יש לו חלקים, הוא אומר שהזמן... אתה עומד על עצמך. תבין, זה פרדוקס. לא, אתה... זה פרדוקס. זה פרדוקס. רגע, תעצור. חלק חייב להיות עם עוד חלק, ועוד חלק, ואז לבנות בסופו של דבר משהו מוגבל. לא, אז מי? עד. אם זה אינסוף, זה לא יכול להיות חלק. למה? איך אפשר לחלק אינסוף לחלקים? אינסוף חלקים? לא יכול להיות. למה? בחיים לא יכול להיות. למה? כי אי אפשר, תיקח אינסוף, תחלק אותו לחלקים. הוא קיים בחלקים. לא קוראים במתמטיקה, אני אומר לבוא... עזוב מתמטיקה, אתה לא טוב, אני טוב, אני טוב. לחלקים, אינסוף לחלקים. כן, חילה. את כל המספרים, חילה, יש, יש. איך אתה יכול לחלק משהו שהוא לא מוגבל? כמה מספרים? איך אתה יכול לחלק משהו שהוא לא מוגבל? אני אענה לך. רגע, רגע, חייב. למה לא? למה לא? למה לא? איך על... איך קוראים את זה? על פרדוקס של זנון, שמי כאן עד לדרך, אתה יכול לחלק את הזה איך לא נותנים? לא, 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 לא נכון, זה לא אינסוף. זה לא אינסוף, זה לא אינסוף. זה אינסוף פחות מה שבחוץ. תקשיב. למה, אפשר לחתוך את זה אינסוף חלקים עד לדרך? לא. למה לא? לא. למה? נסביר לך רבה. כי גם כשאתה מחלק את זה מפה לפה לאינסוף חלקים, זה לא אינסוף מוחלט. כי אתה יודע שמחוץ לו יש אינסוף יותר בכלל. תמיד אני אוכל לחתוך את המרחק ביני על הדלת עד לשתיים. אבל תמיד, אבל תמיד את אותו חלוקה, אם אתה תעשה על שטח יותר גדול, זה אומר לך שהאינסוף הזה הוא קטן, הוא לא אינסוף מוחלט. האינסוף קטן, אבל תמיד זה אני אוכל להגיע לדלת. אבל זה לא אינסוף, אבל זה לא אינסוף. אבל זה נגיד, זה שכחה שיש הבדל בין המחוץ לזה. זה נושא אחר. זה שאתה אומר, זה אין סוף ככה, זה לא נכון שזה לא נכון. אנחנו מדבר בדיוק על ההפוך. הוא אומר, תיקח את האין סוף, חלק לחלקים, אי אפשר שזה אין סוף. אתה, תקשיב. אתה יכול לחלק אותו לאין סוף חלקים. תקשיב, אתה, סלש אנחנו, צריכים ללכת צעד אחד אחורה. צעד אחד אחורה זה אומר שכשאתה מוציא מהפשט המשפטים ללא יכול להיות, כן יכול להיות, קודם כל בוא נחליט לפי מה מחליטים, אם משהו יכול להיות או לא יכול להיות. מה אתה אומר על זה? אתה אומר, יכול להיות, זאת? מה זה, אפשר לעשות נסיכה? אתה לא יכול לחשוב את זה, כשאתה לא יכול לחשוב את זה. שמעת מה אמרתי שם? אתה אומר, לא יכול להיות, כן יכול להיות, לא יכול להיות, כן יכול להיות. עכשיו, קודם כל צריך להחליט איך מחליטים אם זה יכול להיות, או לא יכול להיות. אני רוצה לסיים את השיחה. לא, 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 מה קשור? מה? לא, אתה אמרתי שאני רוצה לסיים את השיחה. לא, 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 לא. תגיד לי, מה? זה לא משנה לי אם אני לא מבין את זה, או לא מבין משהו אחר. כן, אני מותן. מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? לא נעים לך. אם לא נעים לך, אם לא נעים לך, אתה יכול ללכת. לא, לא, נעים לי לא. מה אכפת לך? לא נעים. מה אכפת לך שהוא לא נעים לו? אני... נניח שלא נעים לו. למה לא נעים לך שלא נעים לו? אתה בכל מרגיש? כן. זה אינסוף או בלי סוף? טוב, בוא תקשיב עכשיו. תקשיב, אנחנו צריכים להחליט קודם כל לכללי שיחה בסיסיים יותר. קודם כל, איך נדע האם דבר יכול להיות או לא יכול להיות? לא כל כך החליט על בסיס. אנחנו צריכים להסכים. מה אתה אומר? אתה מבין את העניין? הוא קובץ, לא יכול להיות, לא יכול להיות. קודם כל נחליט איך יודעים אם דבר יכול להיות או לא יכול להיות. אנחנו עכשיו... אז בוא נתחיל מההתחלה. עזוב, למה? אנחנו היינו בנקודה הזו שאתה חילקת את הזמן. אני לא... לא, לא, לא עזוב. תקשיב, אתה תעצור. רגע, תעצור. אתה יודע למה? אתה יודע למה?
אתה יודע למה? ככה, עכשיו תקשיב שנייה, תקשיב, תקשיב. לא, הוא לא יכול להמשיך מפה, אתה מבין? תקשיב, אני מנהל להמשיך את חלקי זמן. תקשיב, תקשיב. אמרת שיש חלקי זמן. תקשיב, אל תשכח, שלי אין את השאלה, אז אתה זה שלא יכולת להמשיך להבין אותי. למה? אז אני רוצה להמשיך להבין. איך יש חלקי זמן? אז אני מסביר לך, שמה שמונע ממך להבין אותי, זה שאתה עוד לא הבנת איך מחליטים אם משהו יכול להיות או לא יכול להיות. אני אומר שכשאתה מוציא ממשך לא יכול להיות, לא יכול להיות, אתה סתם אומר לא יכול להיות. למה? אמרתי עכשיו לא יכול להיות שיש חלקי זמן, למה? אבל מה אתה להקשיב למה שהוא אומר? אז בוא תשמע, אתה רוצה לשמוע? אפשר להקשיב בביקוח עוד שתי דקות, תן לו להגיד מה שהוא אומר, ונמשיך את הביקוח. הוא אומר, הוא עכשיו... לא יכול, הוא אומר עכשיו... אבל אנחנו נמשיך את מה שאתה רוצה לשאול. שאני אשכח להסביר את זה שאני... לא יכול להיות. אני אנסה להסביר. יש לך, אני מה שאני מבין. שמה שמקשה לך, מה שמקשה אותך להגיד, מה שהוא מנסה להגיד לך, זה שיש לך איזה אקסיום מסוימת, והוא רוצה לדבר על האקסיום הזאת. תראה, איך התחילה השיחה שלנו? אתה אמרת, העולם קדמו או לא קדמו, כלומר ניסים להבין מה זה אומר. עכשיו אני מנסה, עכשיו אני הגעתי איתך לקצר בשיחה. יש דברים שאני אומר, יכול להיות, אתה אומר לא יכול להיות. אז אני אומר, בוא ננסה להבין, כשאתה אומר לא יכול להיות, מה הכוונה אותו בבסיס, בוא נראה, מה זה מבחינתך לא יכול להיות, ולפי זה נתקדם. אוקיי, שאתה אומר משהו שהוא לא יכול להיות. איך החלטת שהוא לא יכול להיות? אולי הוא כן יכול להיות. אי אפשר לחשוב את זה. מבחינתך? אין שם לוגיקה. אין שם, אי אפשר... מבחינתך, מה שאי אפשר לחשוב עליו הוא לא יכול להיות. זה מה שאתה אומר? אתה יכול לחשוב על פיל עם שלושה ראשים? כן, לא שחור לבן. דמיין, דמיין. סליחה, סטופ. סטופ. למה אתה מסתבך? מה זה בעדיך לחשוב? אתה אמרת, כל דבר שאי אפשר לחשוב עליו הוא לא יכול להיות. מה זה אומר לחשוב? זה נמנע. מה שלא יכול להיות זה נמנע. מה? זה נמנע, נמנע מההיגיון. ההיגיון לא מסתדר עם זה, זה נמנע, הוא לא מקבל את זה. למה הוא נמנע? זה הכוונה שאני אומר לא יכול להיות. כשההיגיון לא מקבל את זה. יש פה סתירה. היגיון של מי? היגיון שלי. היגיון שלך. עכשיו, האם אתה מסוגל להגדיר מה ההיגיון שלך יכול להבין ומה ההיגיון שלך לא יכול להבין? אתה מסוגל להגדיר את זה? כן. להגדיר? כן. מה הוא לא יכול להגדיר? מה זאת אומרת להגדיר? איזה דברים ההיגיון שלך מסוגל להבין? ואיזה דברים לא? תקשיב, דברים כן ההיגיון שלי לא יכול להבין. כן. מה לדוגמה? איך, כשאני אומר לך רעיון, איך אתה יודע האם הוא נכנס בדברים הלא הגיוניים או בדברים שעדיין לא הגיוניים? איך אתה יודע להחליט אם זה לא הגיוני או שזה עדיין לא הגיוני? איך אתה יודע? כשאני אומר לך רעיון, אין לי עדיין, יש שתי אפשרויות. אתה 100% היגיון? אין לך אפילו לפעמים כשלים לוגיים? אין לך כשלים הגיוניים? הוכיח לי שכן, אני אשמח. תענה למה ששאלתי. תענה למה ששאלתי. יכול להיות שיש לי. האם אתה פועל 100% מהזמן בהיגיון? האם יכול להיות שההיגיון שלך טועה לפעמים? האם יכול להיות שאתה לפעמים לא משתמש בהיגיון של עצמך? קורה לך לפעמים שאתה לא משתמש בהיגיון של עצמך? או שאתה תמיד? מה זה קשור? מה, שאני יכול על ידי החשק שלי ולא על ידי ההיגיון? תקשיב, אני חושב שההיגיון שלך הוא הסופיות, בסוף צריך להחליט. אם הוא תופס משהו זה קיים, אם הוא לא תופס משהו זה לא קיים. אוקיי? מקובל עליי ההגדרה הזאת. אבל לפעמים אתה לא משתמש בהיגיון של עצמך, ולפעמים אתה לא תופס משהו, לא בגלל שההיגיון לא תופס אותה, בגלל שאתה לא משתמש בהיגיון של עצמך. מספיק. יש סיבה. לא אכפת לי מה. אני רק שואל, כשאומרים לך רעיון, איך אתה מחליט האם הוא לא הגיוני כהיגיון לא מבין אותו, או הוא לא הגיוני כי אתה לא משתמש בהיגיון של עצמך? איך תדע? אתה הבנת מה שאני יודע? כי ההיגיון לא מבין אותו, או כי אני לא משתמש בהיגיון של עצמי? יפה אמרת. כי אני לא רואה אותו, או כי אי אפשר לראות אותו? זה ההיגיון, זה אני, מה זאת אומרת? כי אני לא רואה אותו. ההיגיון זה אני. אתה... מה זה היגיון זה אני? היגיון זה אני. אתה לא היגיון, מה קשור היגיון זה אני? אתה היגיון? אז הוא אין לו היגיון כי הוא לא אתה. מה זה תמציא לנו... לא, אין קשר, לא מתאים לקשר. שאומר, ההיגיון הוא... נגיד שההיגיון לא אני עם ההיגיון, לא יודע מה. נגיד שההיגיון לא עובד. שאומרים לך, כשאני אומר משפט... ההיגיון לא עובד. כשאני אומר שהזמן קיים אינסוף, אינסוף. כן. כדור הארץ קיים אינסוף, לא, זה לא הגיוני. עכשיו, כשאתה אומר לא הגיוני, איך אתה יודע האם זה בגלל שההיגיון לא עובד? או ההיגיון שעובד לא מקבל את זה, איך אתה יודע? אתה הבנת מה שאלתי בכלל? הבנתי מה שאלתי. מה שאלתי? נכון. אתה שאלת. אני יכול להסכים לפחות על השאלה. איך אתה יודע אם ההיגיון בכלל עובד כשאתה אומר שזה לא הגיוני? לא. אז מה? מה שאלת? איך אתה יודע האם זה שאתה לא מבין את זה, זה מצד זה
שזה לא הגיוני ב-100% שימוש בהיגיון, או שזה לא הגיוני כי אתה לא משתמש ב-100% בהיגיון. אני טוען שאתה, נעים מאוד אלוהים, מה שההיגיון שלך תופס קיים, מה שהוא לא תופס לא קיים. רק אני טוען שאתה לא תופס דברים לא בגלל שההיגיון שלך לא תופס אותם, אלא בגלל שאתה לא משתמש בהיגיון שלך. אתה מבין את ההבדל? יש אני לא יכול להרים את זה, ויש אני עכשיו עייף, לא בא לי להרים את זה. אתה מבין את ההבדל? נו, ואז, נגיד שאתה ככה. נגיד שאתה טוען ככה. אז כשאני מסביר לך דברים, אתה אומר, לא יכול להיות, לא יכול להיות. אני אומר, הוא אומר, לא יכול להיות, לא בגלל שההיגיון לא, לא בגלל שההיגיון לא נותן לזה להיות, אלא בגלל שהוא לא מפעיל את ההיגיון שלו כל כך. הוא רדום, מטושטש. בסדר, בסדר, יכול להיות. יפה, לכן אנחנו צריכים להסכים איך נדע. כשאתה אומר, לא יכול להיות, איך נדע, אבל איך נדע באופן מוחלט, ודאי, האם הדבר יכול להיות, ורק אני לא מבין אותו עכשיו. אני אסביר לצד הדברים, אז אתה לא יכול להגיד. מה? אבל אני מסביר לך גם, אני לא אומר לך רק לא יכול להיות. לא, אתה תתרכז טוב טוב. זה שאין לך הסבר, יש לו גם שתי פירושים. אחד, אין לי הסבר כרגע כי אני לא משתמש בהיגיון. שתיים, אם אין לי הסבר כרגע, זה אומר שגם אף פעם לא יהיה לי הסבר, כי היגיון שלי לא יכול להבין את זה. גם זה שאין לך הסבר, עדיין יכול להיות, יכול להיות שאין לך הסבר בגלל שתי סיבות. או בגלל שאין אפשרות להבין את זה, או בגלל שכרגע אני לא משתמש בהיגיון שלי ולכן אני לא מבין את זה. יכול להיות שאני אתעמק בזה עוד שבוע, אני פתאום כן אבין את זה. ואז? אוקיי. ואז אני שואל עוד פעם, איך אתה יכול לדעת האם דבר הוא הגיוני וכרגע אתה עוד לא מבין אותו, או שהוא לא הגיוני ואתה גם לעולם לא תבין אותו. איך אני יכול לדעת? אני לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת? כי אני לא יכול לדעת. אם אתה חושב שאתה לא יכול לדעת. אם אתה חושב שאתה לא יכול לדעת, ממילא כל הדיון הזה הוא חסר משמעות. כי כל פעם שאתה אומר, לא יכול להיות, לא יכול להיות, מי אמר שזה לא יכול להיות, אולי אם תשב שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, פתאום תגלה שזה יכול להיות. אז אין כבר משמעות, אז אין משמעות לאמירה, זה לא יכול להיות. ואולי אתה תעזור לי להבין שזה כן יכול להיות או לא יכול להיות. אולי אתה תשלים לי את ההיגיון, כשאין לי מספיק היגיון. אם אתה חושב שאתה לא יכול לדעת האם זה לא הגיוני כי זה לא הגיוני, או זה לא הגיוני כי כרגע אני לא משתמש בהיגיון. אם אתה חושב את זה, אז אין טעם שתחפש מה האמת. כי כל פעם שתגיע ללא הגיוני, תגיד, רגע, אולי זה לא הגיוני רק לי. אין לנו שום אינדיקטור, אין לנו שום נקודת ייחוס. אז בשביל זה אתה פה, כדי להגיד לי אם אני לא משתמש מספיק בהיגיון. אז אני אומר לך שאתה לא משתמש מספיק בהיגיון. וכשאני אומר לך את זה, אתה חופץ לי, זה לא הגיוני. אני אדבר שכן. אז אני אומר לך, שקודם כל צריך להחליט מה זה נקרא לא הגיוני ומה זה נקרא כן הגיוני. מה זה לא הגיוני כי הוא לא הגיוני, ומה זה לא הגיוני כי אני לא מבין אותו עדיין. קודם כל צריך להסכים על זה. אם על זה לא מסכימים, אז אין מה להתקדם. אנחנו הגענו לקצר, שאני אומר משהו שהוא הגיוני, ואת אומרת שהוא לא הגיוני. הוא לא הגיוני מבחינתי. הוא לא הגיוני. יפה. מה, יכול להיות שמחר ההיגיון שלי יפעל יותר טוב, ואז אני אבין שהוא כן? זה מה שאתה אומר. בדיוק. יכול להיות הרבה דברים. בינתיים הוא לא הגיוני. הוא לא קביל, וזהו. יכול להיות שמחר אני אהיה סופרמן. אוקיי. לא יודע מה אני אהיה, אלוהים. אוקיי, אוקיי. אני אפתח לי הראש ואני אבין את הגיונות אחרים. כרגע זה לא הגיוני. זאת אומרת... אז תוכיח לי ותראה לי שאני טועה. הרי היגיון זה היגיון, נכון? אתה יכול להשלים לי את היגיון. אני אעשה מה שיבוא לי, אבל אתה במקום להגיד זה לא יכול להיות, תגיד אני כרגע לא מבין למה זה יכול להיות. אתה מבין את ההבדל? אני כרגע לא מבין, לא, אני מבין שזה לא יכול להיות. תקשיב, אני אומר משפט, ואתה אומר זה לא יכול להיות. כן, כי זה לא נתפס לי. אם אתה אומר זה לא יכול להיות. לא נתפס לי בהיגיון. תגיד, זה לא לא מקבל, ההיגיון לא מקבל. תגיד, ההיגיון שלי כרגע לא מבין את זה. אל תגיד, זה לא יכול להיות. רגע, אם הוא כרגע לא מבין את זה. תקשיב, אם הוא כרגע לא מבין את זה. זה אומר שכרגע אתה חושב שזה לא יכול להיות. כרגע לא מבין את זה. אז תגיד, אתה יכול לתקן אותי? אתה יכול להשלים לי את ההיגיון? תלוי. נגיד לך מה זה תלוי. למה? למה אם יש לך את ההיגיון? תוסיף לי. אני אענה לך. זה גם היגיון. אם אתה לא מקבל את מה שהוא אומר לך, אתה תגיד שזה לא הגיוני. אם זה יהיה לא. אם זה יהיה הגיוני, אז אני כן אקבל. לא, אבל אתה לא מקבל את ההיגיון. אתה לא מכיר במגבלות של ההיגיון שלך. אם היית מקביל, מקביל אחד. זה תלוי במשהו אחר. אין לך לסמירה, אני גם פה בשלושה אנשים שמשתיק אותי אבל אתה פספס את הסיפור, יש פה משהו אחר.
אבל אם כשאני אומר לך משהו, אתה אומר לי, זה לא יכול להיות כמחויב, אז אני לא יכול לעזור לך, לא בא לי לעזור לך. למה? כי אני סתם אומר כי זה לא יכול להיות, או שאני מסביר לך למה זה. כי אתה משקר. למה אני משקר? כשאתה מוציא מהפה שלך את המילים, זה לא יכול להיות, אתה משקר. כשאני מוציא את מהפה שלי, אני רואה שזה לא יכול להיות. תמשום עמוק, לא, תמשום עמוק. מה זה אני מוציא? תמשום עמוק, מה יותר מדויק מבחינתך להגיד? אני כרגע לא רואה איך זה יכול להיות, או להגיד, תקשיב, זה לא יכול להיות. מה יותר מדויק מהצד שלך? אני כרגע לא רואה. יפה. אז אם כשאני משוחח איתך... לא, אני כרגע לא רואה, אני לא רואה. יכול להיות שאני רבתי. מה ההיגיון שלך אומר? אז תגיד את זה. מה יותר מדויק? רגע, אבל אם יש... אז תגיד את זה. תגיד את זה. אני, כל אחד, ההיגיון שיכול להיות יותר גדול בעתיד. מה זה? כן, אבל אם יש לך ספק, אז אתה... אז תגיד את זה. לא, אין לי ספק. אין לי ספק. זה שמחר... אתה יכול מחר, אתה יכול רגע שזה ישתנה? כל דבר יכול לקרות אותו. אז אם כל רגע יכול... כרגע ההיגיון לא מקבל. אבל זה אי אפשר. הרי הוא אומר אי אפשר. אי אפשר, אז אין להם כנן. אמרנו, זהו, אי אפשר. אם אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר, נכון. אם אי אפשר, אז אי אפשר. זה הסיבה שאני לא יכול לשוחח איתו. כן, הוא אומר, אי אפשר, לא יכול להיות. לא יכול להיות. אני מסביר גם. אני מסביר למה לא יכול להיות. תסביר. אני שאלתי, תקשיב, אני לא רוצה שתסביר. אני שואל שאלה אחרת. מה יותר אמת מבחינתך? אני, האם אתה מוכן להכיר בכך שהשכל שלך מוגבל? כן, לא שחור לבן, אתה מוכן להכיר בכך? שהשכל שלי מוגבל? כן. לא יותר משלך. תענה למה ש... לא עניין לך השכל שלי. אבל מה זה? השכל מוגבל. שכל זה דבר מוגבל. שלך. לא משנה. טוב, גם שלי. שכל זה דבר מוגבל. גם שלך להגיד שלי. לא רוצה להגיד שלי. אני יודע מה מתכוון. רגע, רגע, אתה אומר, אתה מכיר בכך שהשכל שלי מוגבל, אתה אומר, אבל לא יותר משלך. לא יותר משלי. לא יודע, השכל זה דבר מוגבל. השכל הוא מוגבל? השכל שלך כרגע מוגבל? כן, כי אם השכל הוא מוגבל. אז אם השכל שלך כרגע מוגבל, אז איך אתה יודע שהשכל מוגבל? גם. אם אתה חושב שהשכל שלך מוגבל, אז לפי מה החלטת שבאופן מוחלט השכל מוגבל? השכל מוגבל? השכל מוגבל 100%? כן. השכל שלך מוגבל עכשיו? אז איך אתה יודע שב-100% הוא מוגבל? צריך להגיד, בלעשה פרסית, אם השכל שלך מוגבל, זה לא לשאול שאלה. למה? אני אשתה... הוא מוגבל, תמיד שהוא מוגבל. לא, כי הוא רוצה בתוך השכל המוגבל לנסות למצוא תשובות אחרות. אז תמיד שהשכל שלך מוגבל. אני תאמין שהשכל שלך מוגבל. למה אתה מנסה למצוא תשובות אחרות? לא, לפי ההיגיון שלי, זה מה שקרה. אני אשכה, אני רוצה להשתמש פשוט במילים, לא יכול להיות. אם זה מפריע, אני לא אכפת לי להשתמש במילים לא יכול להיות. אני לא מקבל את זה, תקשיב, לי זה לא מפריע. כאן אם תגיד אני לא מקבל את זה, זה גם כן לא פתר. אני לא מקבל את זה, תסתדר עם עצמך. עכשיו תקשיב, אתה, הבעיה היא בגישה, שאתה ניגש בגישה של טוטלי, אבסולוטי, אינסופי. זה לא יכול להיות, אינסוף זמן, אינסוף מקום לא יכול להיות. אתה לא בא מגישה של תקשיב. במקום ובזמן הזה, אני באופן אינסופי חושב שזה לא יכול להיות. תסתייג. תגיד, אני כרגע במקום בזמן הזה, חושב שזה לא יכול להיות בצורה באופן אינסופי. למה חושב? זה מחשב. אני אגיד לך, אני אגיד לך. רגע, תן לו, תן לו להגיד לך. יש אפשרות שזה ישתנה? הלוואי. אז יש אפשרות, יכול להיות. אם יש אפשרות, אז תפקח את עצמך. למה זה חשוב? לא, זה גם ככה סובר את הקידום. אני כרגע לא מקבל את זה, אז אני קורא לזה. זה לא יכול להיות. אני שאלה גמור. אבל זה בסדר, אבל זה בסדר, שלמה, אני כרגע לא מקבל את זה, זה כרגע, זה בסדר. אבל מאיפה אתה לא שאתה משאיר את זה? אתה לא יודע. לא יודע, אתה לא יודע. אבל אתה משאיר את האופציה שאולי אתה תקבל את זה. יכול להיות? יכול להיות. אז כמה אתה משאיר את המוח?
כי אם אתה נועל את המערכת... אבל אם אתה אומר, לא היה חשוב. כי אם עכשיו אנחנו מנהלים שיחה ואתה אומר... אבל כשהוא מבין את המשמעות שאני כן רוצה לקבל רפואה... אני מבין את המשמעות שאתה רוצה להבין את הראש. אני רוצה להבין. אבל אתה סותם את האוזניים. אני לא סותם את האוזניים. כשאתה מוציא... כשאתה מוציא מהפה שלך את המילים זה לא יכול להיות, אתה משקר את עצמך. כי אני רואה שזה לא יכול להיות. למה אני משקר את עצמי? כי אתה כרגע... כי אתה יודע שזה לא אבסולוטי שזה לא יכול להיות. לא, אני לא יודע. אני רואה שזה לא יכול להיות. מה יותר אמיתי מבחינתך? שכרגע אתה מבין שזה לא יכול להיות או שזה לא יכול להיות? מה יותר אמיתי מבחינתך? מה יותר אמיתי מבחינתך? תקשיב, אני יכול לעזור לך אם אתה מחפש את האמת. תראה, אם אתה מנסה לשקר, חבל על הזמן של שנינו, זה לא משנה מה אני אגיד לך, אתה תשקר. אוקיי, אין טעם להתווכח. אני לא צריך לנסה לשקר. תקשיב. נו. אני מסביר את חוקי המשחק. אם אני אומר, תקשיב, לא אכפת לי מה תוכיח לי, אני רוצה לשקר. אוקיי, חבל להתווכח, תשקר מה שאתה רוצה. אבל אם אתה אומר לא, אני מחפש את האמת, אז בבקשה תצמד לאמת בניסוחים. אני נצמד, למה אתה אומר שאני? מה? קרה לך בחייך בעבר שהיו לך... כן, כי קראתי לזה, זה לא יכול להיות, אז אתה אומר שאני שקרן. מה יותר האמת? קראתי לזה, זה לא יכול להיות. רגע, סליחה, שאני שפעת שאני... נסחתי את זה ככה, לא יודעת אם... אני רוצה לשאול שאלה, קרה לך... איך הוא אומר מה? קרה לך פעם בחיים שהיית בטוח במשהו, ב-100% אחרי זה נתברך שזה לא נכון? לא. זה אחלה דבר כזה. האמנתי באלוהים, ולא... קרה לך שהיה לך הרגעים, ישבת... האמנתי באלוהים, לא הייתה משהו על אלוהים. אז זה הדבר הכי טוב להגיע. אל תגיד לו, במאה אחוז, כי לשום דבר הוא לא בטוח במאה אחוז. לא, הוא בטוח במאה אחוז בכלום. משהו שחשב... קרה לי שאין אפשרות, כי אתה לא שאין אפשרות. זאת אומרת, במאה אחוז זה לא תשאיר. אני רואה שכרגע אני לא... אז סבבה, זה לא מקבל, לא מקבל. זה לא, ההיגיון דוחה את זה. כרגע, תגיד, מה זה כרגע? יכול להיות שזה יכול לדבר איתו רגע? תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אני בודק אותך עד כמה אתה איש אמת ועד כמה אתה קומבינטור. עכשיו תקשיב. אני אומר לך משהו פשוט. יש לך שתי אפשרויות. או להגיד זה לא יכול להיות, או להגיד אני כרגע חושב שזה לא יכול להיות. לא, אני לא חושב. זה לא יכול להיות מבחינתי. מבחינתי כרגע, אוקיי. מבחינתי זה לא יכול להיות כרגע. אוקיי. יכול להיות שבעתיד זה כן יהיה יכול להיות. סבבה. מה יותר אמת? מה יותר אמת? מה? זה לא שקר כשאני אומר. לא, אבל זה לא שבת, זה לא קביל. לא קביל כרגע. אני יודע מה שאני שואל. תכנס אליי. מה יותר אמת מבחינתך? נכון, להגיד שזה לא אמת, אולי זה כן. מה אתה יודע? אני שואל שאלה אחרת. מה יותר אמת מבחינתך? מה מרגיש לך יותר טוב עם הלב? שאתה אומר, זה לא יכול להיות? או שאתה אומר, מבחינתי כרגע זה לא יכול להיות? מה מרגיש לך יותר אמת? מבחינתי כרגע זה לא יכול להיות. יפה. ולכן, אם אתה לא מתנסח ככה, חבל על הזמן של שנינו. אז אוקיי. מה זה יעזור עכשיו? בסדר, הבנתי אותך. זה יעזור? אני אנסה, אני אגיד, שאתה לא מסתום את האוזניים. כרגע זה לא יכול להיות. כי אתה בא למישהו ואומר, נותן לי תרופה, ואתה סוגר את הידיים חזק הרמטי. לא, לא. זה היה צורך ניסוח שאולי גאווה, זה גאווה. לא, זה גאווה. אז מה? זה הרבה יותר גרוע. זה גרוע, בסדר. לא. מה זה משנה? בוא נגיד. בוא נמשיך. מה זה משנה איך אני מתנסח? אתה הרי, אתה הרי בעבר לכל ניסוח. הניסוח עובד עליך על בן אדם שמשתמש במסכת שלו. אבל זה אתה גאווה איך אני מתנסח. אתה נגיד שאני גאוותן, מה זה משנה? אני יודע כזה שאני לא מבין משהו. אין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה עם זה שאתה גאוותן. ואין לי שום בעיה להסביר. אבל יש לך בעיה כשאני אומר, זה לא יכול להיות. אתה אומר, למה אתה אומר זה לא יכול להיות? תגיד, אני חווה את זה כרגע כשזה לא יכול להיות. מה זה משנה בעצם כשאני מנסה? תשאל אותי, אני אענה לך. מה זה משנה? אני אענה לך. כי יותר קשה לי להסביר לך כשאתה אומר זה לא יכול להיות, מאשר שאתה אומר, אני כרגע חושב שזה לא יכול להיות. יותר קשה לי. טוב, אז אני אעשה טובה לעצמי, לא לך, כי אתה יודע. אני אעשה טובה לעצמי כדי להבין את העניינים, ואני אגיד, אני חווה כרגע שזה לא יכול להיות. יפה. אוקיי, בסדר. תיגענו. זה מה שאלה. תיגענו. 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 אני פספסתי לך את זה. כאילו, פשוט שלא, כאילו, לא קרה לך שהיה איזה דבר נוסף שלא הבנת אותו, לא? ואחרי זה כן הבנת אותו? אבל שאולי, לא, לא קרה לו שהוא היה בטוח במשהו, ושאחר כך הוא לא היה בטוח, ושאחר כך הוא ראה שהוא לא נכון. זה לא תהליך שקורא לך כל הזמן? לא, לא, זה שונה, זה שונה, זה שונה. עכשיו יש לי לא מקבל את זה, זה לא משהו שמבנתי. לא קרה לך שם? אני אסביר לו אותך, אני אסביר לו אותך. אני אסביר לך, יש, היה משהו שלא הבנתי, ועכשיו הבנתי, ויש, היה משהו שהייתי בטוח שהוא לא יכול להיות, ואף פעם לא גיליתי שהוא כן יכול להיות.
זה שונה. לא, יש דברים שלא הבנת, ואתה פתאום מבין. יש דברים... יש דברים שלא הבנתי וידעתי שלא הבנתי, ואחר כך הבנתי. אבל הוא אף פעם לא קרא לו שהוא... קרא לו הרבה פעמים שהוא לא הבין, שהוא ידע שהוא לא מבין, ושהוא הבין. אבל אף פעם לא קרה לו שהוא היה בטוח שזה לא יכול להיות, ואחר כך הוא גילה שזה כן יכול להיות. אם הוא בטוח שזה לא יכול להיות... אבל זה עוד לא קרה לו, אבל הוא עוד לא חווה. למרות שזה יכול לקרות. זה מה שאני אומר, זה יכול לקרות שאני חווה. הוא חווה שהיה דברים שהיה לו ספק לגביהם, ואחר כך התברר לו כמה צדיק. אבל הוא עוד לא חווה שהיה לו ודאות לגבי משהו וזה התהפך. והוא טוען שכשהוא אומר לי זה לא יכול להיות, הוא מדבר במקום של זה, אני בטוח שזה לא יכול להיות. אז זה עוד יקרה שם. אני הוכיח לו, אני הוכיח לו עכשיו שזה לא נכון. תוכיח. יש לך איזה מאכל שפעם לא יכולת לסבול אותו והיום אתה אוהב אותו? לא יכולת לסבול אותו ואני אוהב אותו? היית בטוח שאתה לא תכניס את הדבר הזה לפני שלך? הוא אומר לך שלא, הוא אומר לך שלא היה שום דבר שאתה בטוח. הוא אמר לך קודם. לא היה, לא היה. לא היה? לא. הוא אמר לך קודם, שאין שום דבר שאתה בטוח. יש, אני לא יכול לתפוס את זה, כי אי אפשר להגיד. כרגע אני לא אמרה גרמונת, אולי בעתיד אני לא... תקשיב, יש בלוגיקה, יש דברים שלא יכולים להיות כי אתה לא... כי מצד עצמה, ויש דברים שלא יכולים להיות מצד דבר אחר. יש דבר שלא יכול להיות כי הוא לא יכול להיות, ויש דבר שהוא לא יכול להיות בגלל סיבות, לדוגמה, לא יכול להיות שזה ירחב באוויר. למה? כי יש חוקי המשיכה. אבל לא יכול להיות שבמקום בזמן מסוימים יהיה משהו שהוא רק חברה קר. אבל בפגישה הקודמת יכולת להוכיח שמיים יכולים לשפך למעלה. אבל זה לא סותר, אבל זה לא דבר מפוכו. מים למעלה, בסדר, אבל זה לא סותר שום דבר. אבל לא יכול להיות שהם גם למעלה וגם למעלה, זה לא יכול להיות. כשאני שפכתי אותם, או לא יכול להיות שהם כולם היו למטה וכולם היו להיפוך עצמו, זה לא יכול להיות. יכול להיות שהם היו למטה ואחר כך למעלה, יכול להיות שהם היו חלק למטה, חלק למעלה. אבל לא יכול להיות שבו זמנית, 100% הוא למטה ו-100% הוא למעלה. זה לא יכול להיות. תבין? תבין את ההבדל? יש לא יכול להיות שהמים יחצו לשניים, אבל זה אולי כן, אולי פתאום המים יחצו לשתיים, אבל יש, המים יחצו לשתיים ובו זמנית הם יישארו סגורים. זה לא יכול להיות. כי ההגדרה של נחצו היא סותרת את ההגדרה של נשארו סגורים. תבין את ההבדל? כן. יפה. עכשיו הוא טוען שהוא חווה את הלא יכול להיות כדבר מפוכו. אומר, זה לא יכול להיות, זה דבר מפוכו. אם היה סגור, הוא לא פתוח, אם הוא פתוח, הוא לא סגור. הוא אומר, תקשיב, אם זה אין סופי, אז זה לא סופי, אם זה סופי, זה לא אין סופי. הוא מדבר על משהו שלא יכול להיות מצד ההגדרה שלו, לא מצד זה שיש חוקי פיזיקה. נכון? יש לא יכול להיות כי אני לא אוהב את זה. אולי מחר אני אוהב את זה. יש לא יכול להיות כי זה לא יכול להיות. לא מצד שאני... לא מדמיין, מצד שההגדרה לא נותנת לו להיות. אי אפשר להגיד שבני ישראל עברו בים שהוא היה רק פתוח ורק סגור בו זמנית. אי אפשר. כי אם הוא היה רק פתוח, אז הוא לא היה רק סגור. אבל זה לא נתפס במוח. זה כבר לא נתפס. זה לא יכול להיות בצד הטהור. כאילו, זה באמת לא יכול להיות. אפשר לשאול שאלה לגבי זה? זהו. התחושה שלי, כאילו, מכל ה... מאז שאני מכיר אותך, כאילו אני פוגש כל הזמן פרדוקסים ופשוט כאילו אני לא מסוגל לחשוב פרדוקסלית, לא מסוגל לחשוב פרדוקסלית ולחוות פרדוקסלית, וככל שאתה חוקר יותר מדי אז אתה מתחבר למקום הפרדוקסלי. אבל אתה עדיין עוד לא התחברת למקום הפרדוקסלי מצד עצמו, אתה התחברת לפרדוקסים יחסיים, לא לפרדוקסים מצד עצמו. בסדר, עד שזה פרדוקס, פרדוקס, פרדוקס. רגע, מה שאתה צריך להבין מהשיחה הזאת, שהוא שאל אותך למעשה פרדוקס ולא ידע כאילו שזה פרדוקס? לא, הוא, אני טוען... ומשם אני מסיק, סליחה, שכמעט כל השאלה שאני שואל אותך מכילה גם את ה... היא פרדוקסלית, ואני לא רואה את זה בכלל. מה שאמרת בסוף זה נכון. מה שאמרת בהתחלה זה לא כל כך נכון. תראו, אני הוכחתי לו שלא יכול להיות שהעולם... זה זיכרון. אני גם... אבל הוא לא זוכר מה אמר בסוף במה הוא בהתחלה, תסתכל. מתי... מתישהו, מתישהו בעתיד.
תסתכל, תראה. אני אומר עוד פעם, אתה אומר לא יכול להיות על דבר שאתה אומר, אבל זה לא יכול להיות מצד השכל, נכון? ואני טוען שכשאתה אומר זה לא יכול להיות מצד השכל, זה בגלל שאתה לא משתמש מספיק בשכל. זה הטיעון שלי. תבין מה אני אומר? זה לא מה שהוא אומר, אני בטוח לא אוכל את זה, ואז אתה אוכל את זה, לא מדבר על זה. לא יכול להיות שיהיו שדים, והנה יש שדים. לא יכול להיות שים סוף יבקע לשתיים, והנה הוא נבקע לשתיים. בסדר, יבוא מישהו יבקע אותם לשתיים. אתה מאמין שכשאתה... אבל כשאתה אומר לא יכול להיות... אני אהיה יותר שלם, כשאתה תלך להסביר לי למה זה כן יכול להיות. כן, אני יכול להסביר לך בסדר. אתה מאמין שזה יכול להיות? אני לא מאמין. לא מאמין. אני מבין. אני מבין. אתה מבין שזה יכול להיות שאתה תרפא אותי? שתשלים לי את השכל? כן. בסדר. אבל לא, אני רק רוצה לחדד שנבין את העניין. כשאני אומר שזה יכול להיות, אני מתכוון לומר יכול להיות אפילו בתוך השכל. לא רק יכול להיות בלי שכל, בתוך השכל זה יכול להיות. יפה. אז עכשיו אנחנו נחזור עוד פעם, ואנחנו ננסה להבין, כשאומרים על משהו שהוא לא יכול להיות בשכל. כן. בוא נחשוב בצורה כללית. מה לא יכול להיות בשכל ומה כן יכול להיות בשכל? תתרכז. אני רוצה להסביר את השאלה עוד פעם. אני טוען שכדור הארץ כל הזמן היה קיים. אתה אומר, לא יכול להיות שהוא קם זמן אינסופי, כי אם הוא קם זמן אינסופי, הוא אינסופי, ואם הוא אינסופי, הוא לא כדור הארץ, נכון? עכשיו, אני טוען שמה שאמרת זה משפט לא שכלי. ואני טוען שבתוך השכל עצמו עדיין אפשר לומר שכדור הארץ קיים אינסוף זמן. עכשיו, אני אומר, בוא ננסה להבין מה מצד השכל יכול להיות ומה מצד השכל לא יכול להיות. באופן אבסולוטי, אבל אפשר להבין. אז בוא נעשה הפסקה ונחזור.